ואז אשתו הציעה, אך איזה יפה, איזה יפה, איזה יפה, לעומת הספארי, כן, היא מאוד מאוד יפה לעומת הספארי, כן? לא כל הכלובים, אבל רוב הכלובים, כן? וקיצור, רבותיי, אומר לי, אשתו איזה יפה, אני מאוד אוהב את העיניים שלה, איזה עיניים יפות, בפרט העין הגדולה. אתם מבינים מה קורה כאן, כן? לי מבטיני אחותי קלה, לי מבטיני באחת מעינייך, זאת אומרת מה? שיהיה כאן, עין אחת, אני מאוד אוהב את השמאלית, חבל הזמן, הימנית ברכה לך, לא יודע, שבלגן חבל הזמן, היא ברכה לך לחלוטין וכולי, כן, מה אני יכול לעשות? ככה זאת בקיצור, רבותיי, אתם מבינים שאדם שככה יגיד לאשתו, אז כן, אז יקבל ימנית, כן, יקבל ימנית, כן, בכיוון של השמאלית, ואז הבן אדם יישב במדרכה השמאלית ליד השוארמה במקום הימני. אתם מבינים, נכון או לא? מה ככה מדברים לאישה, אז מה אפשר, ליבבתיני אחותי קלה, ליבבתיני באחת בעיניים, שבת קלה, שבת הזאת שנקרא שבת קלה, שים שבת קלה, שבת שלפני מתנתר, נקראת שבת קלה, ליבבתיני אחותי קלה, ליבבתיני באחת בעיניים. מרן ראשון לציון, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק קדוש לברכה, הוא אמר באיזה וורט יפהפה, רבו ישראל, וורט שכדאי להקשיב, אני לא רוצה להגיד לכם שימו אותו על המקרר, כי אמרתי הרבה ואין כבר מקום על המקרר, כן? אז אחרי אני אומר וורט, רבו ישראל, שצריכים לרשום אותו. אומר מרן הרב עובדיה, אני מבטיח אותי קלה, אני מבטיח אותי אחד מעינייך, שאדם הולך לצוד, אדם יוצא לצייד, והוא הולך לצוד, טוב, יוצא לצייד, ושם בצייד, מגיע שם לצייד, והוא רואה שם איזה נמר, והוא רביבי נדלק על הנמר הזה כי הוא רוצה מעיל, אתם יודעים שכאלה שיש להם נעימי, נעיר כזה אור, ככה משהו רציני ביותר, והוא רוצה נמר, והוא רוצה, טוב, איך יורים, איך עושים ירי? חבל הזמן, אני זוכר שהיינו בוולוז'ין, כן, ליד בלז, כשהייתי ילד, שם לקחו אותנו לקורס הכנה לצבא, בוא עכשיו לא התגייסתי בשביל, בוא עכשיו נכנסתי לישיבה לפני, אבל מגיל 16 עושים שם בבלז, כן, ליד גור איפה וולוז'ין, ליד קומרנה, לוקחים אותך על איזה מתקן כזה, ושם לומדים אותך פחות או יותר. טוב, היה לי חבר, קראו לו מודחי, עפיפון, עפיפון, מה זה עפיפון, אתה יודע, הוא היה, כן, הוא היה מזכיר את זה, את ברלב, זה כאילו את עומר ברלב, זה עומר ברלב, שאתה, הוא לא יודע מה מדבר, שאתה יודע, כן, אני מודה לו כל החבר'ה שבאו דרומה למירון, להתיר על קברו של רבי שמעון, בנו של אברהם אבינו, עליו השלום, כן, כן, ואהבתי מאוד את האתרוגים שהיה שם, ברכת פורים שמח, חבל, אתה יודע, הבן אדם לא כאן, אתה יודע, חבל, עצמה, אתה יודע, אין קשר במשפט אחד למשפט שני, שום דבר, לא, זה מי שלא מכיר, זה אחד שהוא, אתה יודע, הרגו את המחבל, והוא בא למשפחות של זה, אנחנו שמנו דעת על המחבל, מחפשים אותו, אנחנו, הוא מת כבר, המחבל כבר חזר בגלגול של שפן, כן, הוא מחפש את המחבל, והוא שר הביטחון פנימי, אתה מבין, זה לכן עכשיו הוא ביטחון גדול, לא סתם, בקיצור, רבותיי, חבל עצמן, טוב, אז זה היה חבר שלי גם, מרדכי עפיפון, אני קוראים לו, מה זה עפיפון, יש מצב, תכירו את זה ששחקו כדורגל, החברים ששחקו כדורגל ופתאום הוא היה שוכח עם איזה קבוצה הוא נמצא עכשיו, יש מצב יש מצב, עכשיו היה שתי מרדכי, היה לנו מרדכי אחד מרדכי והיה לנו מרדכי אתיופי, היה בכבוד, אתיופי היה שחקן כדורגל חבל הזמן והוא היה בקבוצה איתנו, כן, בבלז, כן, בקבוצה של כדורגל אז פעם אחת מרדכי אתיופי עבר מועמד מול השאר, והכדור עבר מולו, ונכנס גול, נגדנו. אז המנהל צועק לו, מונדגאי! מונדגאי, מה זה? אז הייתי אומר לו, המנהל, מה אתה רוצה? כדור קטן. כאילו, מה אתה רוצה? זה כדור קטן, חבל הזמן. אבל זה מונדגאי אתיופי. אבל יש מונדגאי עפיפון, עפיפון, עפיפון. כאילו, באמצע המשחק, פתאום הוא שוכח שהוא איתך, נותן גול עצמי, חבל הזמן. כאילו, עפיפון, חבל הזמן, מה זה עפיפון? עפיפון גמור לגמרי. אז יום אחד, לקחו אותנו מטעם וולוז'ין, לקחו אותנו, כן, מרב חיים, שעוד היה ככה מסורת בישיבה, ללכת לירי, ירי, כן, כוונת תרום זה, ירי. טוב, עכשיו זה לא צחוק, זה ירי, כן. עכשיו בקיצור, אז נותנים רובה, ויש כאלה, יש מטרה, יש רובה וכאלה מטרות, ולומדים את הבנתם מחוץ, יורה למטרה. עכשיו בדרך כלל כולם מכתיבים את המטרה, כן? עכשיו, אבל הוא, מרוב שהוא נלחץ, הוא אומר, הוא לוקח את המדריך, הוא אומר, אבל המדריך, זה לא נלחץ, זה לא נלחץ. עכשיו, רגע, המזל שהוא לא לחץ על הכפתור, אם כן המדריך לא היה, חבל, זה חבל, זה חבל, הוא בא, המדריך, זה לא נלחץ, זה נלחץ. בקיצור, הוציאו אותו משם, הוא שמע, הוא לא כשיר, הוא לא כשיר, חבל, מה, האדם לא כשיר. בקיצור, עפיפון, מה זה עפיפון, חבל, חבל. אם אחד הלכו לטיול, מדבר יהודה, טוב? הוא אמר, אני הולך לקנות משהו. הוא אמר, מה יש לקנות?
מה יש לקנות במדבר יהודה? לא, אני לקנות משהו. ייצור, רבותיי, 4 שעות חיפשו אותו, רבותיי. 4 שעות, 4 שעות, 4 שעות. ספרו אותו יושב, כן, איזה מקום, הייתי בחוץ שנפטר, בסוף נרדם, ישב את המספינה, שם את הזה, נרדם. אומר, מה, 4 שעות עבר, הייתי עייף, אני יודע את הדרך. הוא תמיד היה מרגיע. אני אומר, לא, בסדר, אני יודע את הדרך, אני יודע, בסדר, כן. לא, בסדר, נפטרתי קצת, לא נפטרתי הרבה, כאילו, גם שקרים דברים קשים, הוא מרגיע, הכל בסדר, לא נורא, לא קרה שום דבר. היה 2 מחבלים, רק לא אחד. זה היה, הוא מדבר כאילו רגוע, טוב, בקיצור, רבותיי, זה העפיפון. אבל, אדם יצא לעצור צייד, אחד הדברים החזקים הידועים בצייד, צייד, שאדם יורה, הוא לא יכול לראות ככה. מה צריך לעשות? עצום עין אחת, ואז ככה עושה ככה, ובום, יורה. עכשיו, מה קורה? כשאדם רוצה מעין אחת, מה קורה? הוא יותר ממוקד. כשאדם רוצה מעין אחת, הוא יותר ממוקד, כן? דיברתי קודם על עין אחת, יש סיפור עם אוזן, כן, זה אוזן אחת. היה זה, הייתה איזה אחת שבאה למשרד שידוכים. היא רצתה להשתלך. טוב. היא באה למשרד שידוכים ורצתה להשתלך. אמרה לה שדכנית, טוב, אני רוצה צריכה לראות אותך. ואז היא באה עם כזה כיסי ראש, אומרת, רגע, מה, את רווקה או נשיא? אומרת, אני רווקה. אז היא אומרת לה, למה את עם כיסי ראש? אז היא אומרת לה, כי יש לי אוזן אחת מאוד מאוד גדולה. ולא נעים לי. אומרת, לא, תראי, אני דואגת לך שידוך, אני חייבת לראות את האוזן. אומרת, לא, אתם צחקו עליי. לא נצחק עליי, זה משרד שידוכים, לא נצחק. לא, אתם צחקו עליי. לא נצחק, הכל... לא, צחקו, לא נצחק, צחקו, נצחק, צחקו, טוב. בסוף שכנעו אותה, אמרו, מה פתאום, כולם פה חרדים, אף אחד לא צוחק. הכל בסדר גמור. היא אמרה, טוב, אני אראה לכם. היא הוציאה את האוזן ימין, פתאום ראו כזה דבר. כולם... אם אתם צוחקים, עכשיו לא אומר לכם את האוזן הגדולה. אתם צוחקים, מה? אין יותר דבר, לא אומר לכם את האוזן הגדולה. נגמר, אין, חמאס, מה? כאילו, זו עוד הייתה קטנה. בקיצור, רבי, זה חזק ביותר. טוב, בקיצור, זה נזכרתי, כן, נזכרתי. טוב, בקיצור, נמשיך הלאה, שימו לב טוב, טוב? שימו לב טוב. יש עוד משהו, אבל בוא נתמקד, בוא נתמקד, בקיצור, מה שלא יהיה, כן, אני מפתיע לך ניגלה, אני מפתיע לך בלילה, אומר מרן הראשון לציון, מרן הרב עובדיה, שזה המתנתר, זה שבת קלה, שבת קלה, שבת קלה, שבת קלה, לא גוררים כיסאות בשבת קלה כידוע, כן, גורר אדם מטה כיסא וספסל, אבל לא באמצע שיעור, והנה, שבת קלה, שבת קלה, אומר הקודש, אומר השם הרב עובדיה, שהקודש בו חוצם את העיניים, ומתמקד בנו, וואי, וואי, אני מפתיע לי באחד מעינייך, כמו אדם שהולך לצוד צייד, יש צייד של תירה, הולך לצוד צייד, עוצם את העין, וואו, יש צייד, אני מפתיע לי באחד מעינייך, זה... עד כאן רבו ישראל פשט אחד, מה זה לי מפתיני אחותי קלה, לבטיני מחד מעינייך, כוונה שאדם הולך לצוד צייד. עד כאן פשט פשוט, זה שבת קלה, עניינים, נכנסים פה אולי שורות, עד כאן. טוב, בקיצור רבו ישראל, מה שלא יהיה. אנחנו צריכים לדעת, השבת קלה זה שבת שאנחנו צריכים להכין כלי קיבול לקבל את התורה הקדושה. זה מי שהיה ביום שלישי האחרון. בשיחות אצלנו בבית המדרש, דיברתי שהכלי קיבול הגדול ביותר זה בן אדם לחברו, והאדם צריך להיות רגוע ושלם ושמח. התורה זה מים, מים יורדים למקום נמוך, אדם שירגיש שפל ברך, שפל רוח, בלי הרבה פוזות, בלי הרבה עניינים, בלי הרבה, תיזהרו מהחבר'ה האלה שזה ככה יש להם פסעון וגילו, לא מדבר עם האוב, או לא מדבר אוב, ושיעור ב' לא מדבר עם שיעור א', שיעור ג', שיעור ב', כל זה רבותיי, מידות מושחתות ומידות רעות, דברים שלא קשורים ליהדות בכלל, ומקבל את כל אדם, רבי עקיבא שלום אומר לכולם שלום בשוק, הוא לא שאל את השיעור א', לא, לא בכלל שלום, אין דבר כזה, כן, הוא אמר לכולם שלום, האדם צריך לדעת, התורה צריכה לעדן אותך, כן? אנחנו אומרים הקוצקי רבי, זאת התורה לעולה ולחטאת. אדם יכול לבחון את עצמו בתורה שלו. אם זאת התורה, אם אדם נהיה שמח, ואדם נהיה מאושר, ואדם נהיה חייכן, חייך, הופה, זאת התורה לעולה, העלתה אותו למעלה. אבל אם אדם נהיה גאוותן, והוא מגיע למחודן, הוא אומר לו, שמע, דע לך, אני הראשי ושלי אמר, שאני שווה דירה. כן, אדם כזה אפילו שירותים לא שווה חבר'ה, כן, אדם כזה אפילו מלונה, לא הייתי משקיע עליו, כן, אדם שאומר, הוא בעצמו אומר שהוא שווה דירה, זה בעיה גדולה. זאת התורה לעולה ולחטאת. אם התורה מראה אותך בשמחה, ואתה נהיה נחמד, ואוהב את האנשים, ואוהב את העם, ונהיה נחמד כזה, ונהיה שמח, ונהיה מאיר פנים, דרך זאת התורה לעולה. ואם להפך, אז להפך. טוב, עד כאן, זה הכלי שדיברנו ביום שלישי בסייעתא דשמיא. זה מה שדיברנו ביום שלישי, שהכלי קיבול הגדול לקבל את התורה זה מידות, מידס, כן, זה מה שדיברנו. אבל היום אני רוצה ככה להוסיף על זה משהו, לא במידס, דיברנו באריכות מי שהיה שם בימי שלישי.
דיברנו בריחות מי שהיה ביום שלישי על מידס וכו', וכמה חשוב מאוד שאדם יהיה לו מידות וכו', ותעבדו על זה, מי שרוצה שישמע את זה בכל הלשון, שיעור מאוד מאוד חשוב, לגבי שהתורה הולכת למקום נמוך, כן, כמו שהגמרא בדף רגיל עם דף זין עמוד א', שהתורה מגיעה למקום נמוך, כמו שהמים יורדים למקום נמוך, ככה גם התורה, כן, אדם שיש לו שפל ברך, שפל רוח, זה סיפור ידוע, מרב ישראל מאפתא, שרב ישראל מאפתא, יום אחד הוא היה צריך להגיע עם כל החסידים שלו, והגיעו שבת לזה מקום, הגיעו שבת לזה מקום. ומגיע גבר אמור לו כבוד רב, בדקנו יש כאן שתי מקומות ריאליים, מה שנקרא, אקטואליים. מה? מקום אחד של איזה יהודי שהוא עשיר גדול, שלו בית יפהפה גדול, מתאים לעשות איש, הרבה חסידים, אפשר 220 אנשים להיכנס בפנים, יש לו גם אוכל בשפע, הוא עשיר גדול, והוא תלמיד חכם גם, דרך אגב, אבל יש בעיה אחת, הוא כל השבת מדבר על עצמו. כי אם את האנשים האלה, יש כאלה גם של דרשנים, אתה יודע, הדרשה מתחילה מהאני, ומסיימת בעני, הוא מספר כל הדרשה, סיפור אישי על עצמו, כל הלכה שהוא מזכיר, הוא אומר מה הוא נוהג, כאילו מעשה רב, מה הוא נוהג, מה הוא עושה, סיפר על... וואה, אתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן, מה זה חיים שכאלה, תגיד לי, מה ראינו אותך בחדר, מה... שמעתי פעם דרשה, זה יהודי בשבת חתן, רבותיי, 20 דקות חיבדו, שבת חתן, בבוקר, אחרי הקידוש, לא מדברים 20 דקות, 7 דקות זה כבר הרבה, אל תתקע את האנשים, אנשים רוצים לאכול, אחד עולה, דבר, אחד קם, אחד דבר, אחד קם, אפשר לאכול, תשחרר את האנשים, תגיד ברכה והצלחה, יש וורד כזה קטן, חתן קלה, בר מצווה, לא, אנשים תקועים, חביבי, הבן אדם יושב לך 20 דקות, כאילו עכשיו שבת הגדול, יושב לך עכשיו חבל הזמן, רק שנגיד, יש העניין להדביל את הכלים, אחי, תן להדביל את הקרקר בתחינה, כפרה עליך, תשחרר אותי עם הכלים, רגע, תשחרר את הנקודה, זה נקרא טקט, יש אנשים שסובלים מחוסר טקט, וואי וואי, מה זה חוסר טקט, מה זה חוסר טקט, זה משהו מדהים הדבר הזה, כן, כאילו הבן אדם לא קולט איפה הוא נמצא, לא קולט איפה הוא נמצא, אתה יודע, אני מגיע להזכרות, יש אנשים שמדברים לפני, אתה יודע כמה זה אחד, תוקע את כל הערב, אתה יודע, אחד, אתה יודע, אני רוצה להגיד שתי משפטים, ממתי משפט חצי שעה, כאילו כל מיני, ואז שתיים לשעה, מה זה, תקע את האנשים בגימטריות ועניינים, ואתה יודע, הוא קורא בדף, אז יצא לי שהמנוח עליו השלום קראו לו משה, משה בגימטריה, זה כך וכך, ואשתו קראו לה קרולינה, קרולינה אהבה מאוד קלמנטינה, וזה מעניין, כי הבת שלה מנגנת במנדולינה, וחבל הזמן, ואתה תקבל פצצה לפלסטלינה, בואי, הלו, הרגת את הבן אדם, די, שחרר, וגיצור, אנשים בחוסר טקט, זה בעיה, בחוסר טקט, ו... יש את הקטע של אני, כן, אני, כן, הוא קם בבוקר מודה אני לעני, מלך אני, חי וקיים, שחזרתי בי נשמתי וחמלה רבה אמונתי, ככה רצה שיהיה חבל, בקיצור ברוך אתה אני שלא עשה לי גוי, ברוך אתה אני שלא עשה לי עבד, אתה, ככה, וואי, זה מכה, זה אנשים שסובלים, כאילו, זה כאילו, אתה יודע, מכיר את זה שאתה מסור ברחוב, עד שאל מה עבר עליי, אני עובד, שמספר את הסדר יום שלו, לא משהו חדש, אתה יודע, כן, הייתי זה, חיכיתי בחום, בשמש, חזרתי עכשיו, באתי, הגעתי, ואשתי גם חיכתה לי איזה חצי שעה, הלכתי, אספתי את זה בסוף, אתה מחכה לסיפור, אתה יודע, אתה מחכה לסיפור. זה מספר לך מה עבר עליו, מספר לך מה היה, מה עבר. ואז אני אומר לו, למה? הוא אומר לי, מה זאת אומרת למה? כי אשתי חיכתה את זה, הוא אומר, כן, אבל למה? הוא אומר, מה זאת אומרת למה? אמרתי לו, למה אתה חושב שזה מעניין אותי לשבת, אתה יודע? זה לא מעניין, אבא, לא מעניין, אתה תשחרר. עוד פעם, אז יש מצווה לשמוע אנשים, אנשים רוצים לפעמים לשחרר, אתה יודע, לפעמים אדם רוצה, שב לו על הלב, תהיה לו להשתחרר. יש לו דבר, סיפור ידוע, שזה אחד פעם אחד הגיע להלוויה. בוכה, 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 בוכה. עכשיו, אח שנפטר, מישהו נגש אמר, תגיד לי, אתה הכרת את אחינו? הוא אומר, לא, לא הכרתי את הנפטר. אז למה אתה בוכה? הוא אומר, לא, האמת, אני לא קשור פה לזה. אני פשוט נאבד לי 100,000 שקל. הייתי מת לבכות, זה, כן? שלא נעים לבכות ברחוב, אז באתי לכאן, פה כולם בוכים. אני גם בוכה, כן? זה מסר גדול, אתה יודע, לפעמים אדם צועק עליך בבית הכנסת, ואתה חושב שהוא צועק עליך, הוא לא צועק עליך. אשתו עצבנה אותו, אתה מבין? הילדים שיגעו אותו, ויש לו, איך אומרים ביידיש פה, רמה, כן? הצ'פלקה עומדת בדרבקה, זה עולה לך לאולם, אדם זלג, ואז היא יוצאה עליך, חביבי, היא יוצאה עליך עם כל הגשמק, ומסכן, זה לא הוא! עזוב את הבן אדם, מסכן! ואשתו עשתה את הבלגן, וגם אשתו זה לא היא, זה אמא שלה, וגם אמא שלה זה לא היא, זה אבא שלה, קיצור בלגן. לכן, לא תחפש אשמים, לא באתי לנצח, לא באתי לצער, לקנטח, שלא רק, לא באתי לנצח, באתי לחסות בצלאל, מורי ורבי היה אצלנו השבוע, הרב חיים רבי, הוא אמר יסוד גדול, אמר חיי חברים יקרים, איך אפשר להגיד אהבת ישראל, איך אפשר לאהוב בן אדם שעושה לך רע, איך אפשר? אז הוא אמר, בא בן אדם, כבוד הרב, הוא צייר אותי, אמר הורים, אומר, לפי האמונה, הוא צייר, לא אותך. הוא צייר, הוא צריך לעשות תשובה, אבל לא אותך. אותך זה עסק שלך עם בורא עולם, זה אפשר. הוא צייר, נכון, לא אותך. זאת אומרת, אין לנו עסק עם אף אחד בעולם.
היחיד שיש לנו, זה לא הוא, זה הוא למעלה, כן, היחיד שיש לנו עסק בעולם, זה השם יתברך לכם, אין צורך לקחת ללב וכו', הבן אדם בא, דיבר, אמר, כל בסדר גמור, מה יש מרבי שם, יש פה, אה, אין, אין, יש משהו מסחר. מה זה? מה הבאת לי? יופי. בקיצור, רבי ישעיהו, אנחנו עכשיו מדברים על שבת קלה, שבת קלה, שבת הכנה מתנתרת, וצריך לזכור ולדעת. דיברנו את זה כמה דקות ככה על מידס, ככה אדם צריך לדעת להכין את עצמו, ותורה צריכה להביא לך שמחה, שמחת חיים, וישוב הדעת, ורוגע, בלי עצבים, בלי לחץ, בלי לקנטר, בלי כל הזמן חפש את הבן אדם השני, בלי שום דבר. טוב, סיפר לי זה, אחד החברים הטובים שלי סיפר לי היום, שהוא היה, הוא ראה איזה חבדניק אחד. ואתם יודעים, חבדניקים נמצאים בכל העולם, כמו שאני אומר תמיד. כל מקום בעולם יש שני דברים, קוקה קולה וחבד. איפה שלא תהיה חביבי, יש חבדניק. יש לי אח שהוא גם בוולוז'ין, הוא עדיין בוולוז'ין, מצב חילונים, אז הוא מספר לי שהוא נסע למזרח הרחוק. נסע להם נסיעה מטעם הנדבור, הוא נסע למזרח הרחוק, הוא אומר, ליאור, אתה לא מאמין ליאור, אתה לא מאמין ליאור. באמצע הג'ונגל, מהפה של הקרנף, יוצא לך חבדניק, אחי, הנחת ציונים להם כבר, הנחת או לא הנחת, כן? באמצע הג'ונגל, חבל, חבל, טוב. בקיצור, תשמעו טוב, אמרתי לכם עכשיו שהרבה חבדניקיות נוסעות לאומן, כן? כל מה שהולך שם, הם שומעים שרבנו מוציא מהפאות. בקיצור, לא משנה עכשיו, כן? אבל שימו לב טוב, שימו לב טוב, בקיצור על המעשה, יש שם משהו רציני ביותר, חבדניק הזה, מניח לתפילין, מה זה, הם אכלו שם, אחי, מסכן, נתקע שם בשבת. בקיצור, אם לא בית חבד, על הפנים, אם לא בית חבד, הם באמת מצילים ועושים חיל, חבל הזמן. יש פה זיהודי אחד בית חבד, שהוא עשה מבצע, עבד ישראל, עבד ישראל. אז חבר שלי יברך חשוב, אומר לו, תגיד לי רבנו, מה זה עבד ישראל? אז הוא אומר לו, לאהוב כל אחד ואחד, ולחבר כל אחד ואחד, וכולי. אז חבר שלי אמר לו, ומי אמר זה אמיתי? מי אמר זה אמיתי? כן, אתם יודעים, הרבה קורה שאתה הופך להיות כאילו נחמד. אבל זה לא כזה אמיתי, אתה לא כזה אוהב אנשים. יש אנשים שבטבע הם לא אוהבים אנשים, דרך אגב, יש אנשים שבטבע לא סובלים אנשים, אתה יודע. הוא קם בבוקר שונא את העולם. הוא בן 14, כאילו בן 80 אחרי פנסיה, אתה יודע, יש לו סבלנות של זקן, אתה יודע, בגריאטריה, שמוצאים לו את האינפוזיה. הוא גם בעצבני. אתה אומר, ריבונו של עולם, בחור בן 14, מה אתה עצבני? הוא גם עצבני על העולם, כאילו נפל הבורסה, נפלו המלאה, קריא את הרבה? הוא מובנה בעצבים, השם ישמור ויציל. טוב, בקיצור, מה קרה? אז הוא שאל אותו, אם זה לא פנימי, אני עצבני. אז אמר לו, החבדניק, אתה צודק, באמת, מה? אז מה זה עבד ישראל? הסבר שלי אמר לו שכתוב בתניה, שעבד ישראל זה להפסיק לשפוט אנשים. תניה, ברגע שאתה מפסיק, שופט אנשים, אתה יודע, ברגע שאתה מפסיק לשפוט האנשים, חביבי, אתה מתחיל לראות, וואי, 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 וואי. זה פתאום נפתח, פתאום נפתח, פתאום נפתח. כשאדם מתחיל להעיר, רבותיי, כשאדם מתחיל להעיר, זה עולם אחר לגמרי. היום הייתי בסמינר של בנות בבוקר, וביקשו שהנושא יהיה כיבוד הורים. אגיד לכם את האמת, אני התביישתי מאוד בקטע הזה, למה? כי מה, צריכים לדבר עם ילדים, בני תורה ובנות סמינר על כיבוד הורים? כן, אז הבאתי איזה כמה סיפורים כיבודורים, מה שהצוות רצה להפחיד את הבנות, שיזהרו, שאין מידה כאלה, להגיד, מה שאת עושה לאמא שלך, יעשו לך, באמת, עשיתי את הפרצוף. אבל אחרי זה אמרתי מה שיושב על ליבי. אמרתי, חבר'ה, אני לא מדבר איתכם בדרגל, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו בני תורה. בן תורה לא מעיז בכלל להתחצף לאבא שלו. בן תורה לא מעיז, אחד שלומד בסמינר, לא מעיזה. עכשיו, אתם יודעים מה, יש כאלה, כאילו, היא יכולה לקרוא בינתיים פרק שירה, ויכולה לקרוא את כל התהילים של יום שמיני, לא של יום שישי, של יום שמיני, המציאה עוד תהילים של החידה, היא הוציאה גם, ופרק שירה, וחבל, ובראשית המן היא קוראה, וחבל, היא קוראה ספר דברים של הרב פינטו, היא קוראה הכל, והיא גידלה שפה, חבל, הזמן. אבל אמא שאתה אומרת לה, בואי תגיד את החדר, לא רוצה לנקות את החדר, אני לא סודני שלך, אמא, לא עובדת אצלך כפרה עלייך, חפשי לך אריתראי אחר. יא רני, רבותיי, מי שככה מדבר להורים שלו, איפה הוא ואיפה הכיוון, חבר'ה? איפה הוא ואיפה הכיוון בכלל?
איך יכול להיות שבן אדם מתרצף, בן תורה מתרצף לאבא שלו? בן תורה מתרצף לאמא שלו? אני סיפרתי להם סיפור בקצרה, ממש בקצרה. זה סיפור ידוע, רב חיים קניבסקי, שהייתה איזה מורה אחת אצלנו בקריית הרצוג. היום היא בת 55 כמעט, כן? סיפור היה שהייתה בת 46, משהו כזה, 47. היא סבלה במשך 25 שנה כאבי תופת בבטן. 25 שנה כאבי תופת בבטן. טוב, עשתה צילום סיטי, MRI, פוטו ציון, לא מוציא מה יש לה. אמרה, טוב, נכן לזה פסיכולוג, לאיזה פרופסור גדול, שהוא אמר לגברת, לדעתי, זה נפשי. זה יושב לך בנפשי, אז לדעתי צריכה פסיכיאטר. לדעתי את צריכה פסיכיאטר. ואתם יודעים, זה סיפור. אומרת לך, הפסיכיאטר בא, אומר, שלום, אני הפסיכיאטר שלך, מה שמך? אני הפסיכיאטר שלך, מה שמך? אומר לו, אני דניאל. טוב, אז אני אקרא לך בקיצור דני. אז הוא עונה לו, טוב, אני אקרא לך בקיצור פסיכי. לא היה לקוח, הוא אמר, אבל אם הבחיים יגיד, אני אלך לפסיכיאטר. אולי זה באמת נפשי, אולי אני מדמיינת שכואב לי הבטן, ויש מצב, כן? בקיצור, זה היה בקורונה, מי שזוכר. אתה מכיר את זה בקורונה, שהכל בסדר, פתאום אומר לך, תשמע, ההוא, שישב לידך אתמול, היה חולה קורונה. זוכרים בהתחלה, פתאום אתה מרגיש סחרחורת. זה דמיונות, זה דמיונות, דמיונות, זה כל החיים שלנו דמיונות, הכל דמיונות, חביבי. כל דמיונות, הכל דמיונות! כשאדם זורם, הוא לא מרגיש לו. כשאדם מתחיל לחשוב יותר מדי, מתחילים בבעיות, השם ישור יעשה. כמו אותו נכד ששאל את סבא שלו, סבא, הזקן שאתה ישן בלילה, מעל השמיכה או מתחת לשמיכה? אמר לו, וואלה, יעיב לי, לא שמתי לב, בלילה אני אסתכל. אני אבדוק את העניין. קיצר, הוא מגיע הביתה, מתחיל ככה, מגיע לבית, וככה מזמזם, דו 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 נה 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 נה, שם את השמיכה מעל, אומר, לא, זה חם, כנראה תמיד זה מעל. נה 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 נה, שם את הזקן מעל, הוא מרגיש שהוא בעל ארבע, נה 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 נה, שם חצי זקן בפי חצי, נה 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 נה. קיצר, כל הלילה מחפש את הווריאנט, כל הלילה מחפש את התנוחה, איך זה הולך? הבוקר עשה בחצי עין, פתוחה, חצי סגורה, אמר לו, אבא, נו מה, אמא, שחרב ביתך על ראשך, הרגת אותי, אני 70 שנה ישן, לא קרה לי את זה. אז כשאדם מתחיל לחשוב, אדם חושב, לכן רבותיי, בלי לחשוב, תמשיך, זרום, חייב, הכל בסדר. טוב, הבחורה, האישה הזאת, שהיום מנהלת סמינר, אז הייתה מורה, היום מנהלת סמינר, העמידה באמת על מידות הרבה, אישה אצילית, מיוחדת במינה. היא הלכה לרב חיים קניבסקי, לשאול אותו אם באמת הגשת לפסיכולוג או לא, פסיכיאטר או פסיכולוג, לא משנה. ורב חיים לא מקבל נשים, לא קורא גם כתב של נשים, ניגשה לרבנית קניבסקי, שאלה אותה, ווס אינטרסט אין מחסן קריסטן פסיכיאטר אין דריך אין דטרחט, אין דכסף הרבה, אין דטרחט אין דוד, אין דטרחט אין ביטוח לאומי, אין דטרחט אין 28, אין דטרחט אין דפיקס, אין דמוח, אין דטרחט אין דכדורים, אין דטרחט אין דבטן, אין דכאבי טויף, אין דשפיץ, אין דבטן. השאלה, מה עושים? מה עושים? טוב, אמרה לה, אני אגש לרב חיים. ניגשה לרב חיים, רב חיים לא קורא כתב של אנשים, רק שמע את השם שלה, תראו מה זה רוח הקודש, זה גדולי ישראל. אמרה לה, רב חיים קניבסקי, תגידי לה שתכבד את ההורים שלה. יא רמי. עכשיו, זה לא אחת בעלת תשובה. אתם בעלי תשובה, יש לה את הקטע שמים לשיעור ושומעים, רבותיי, מי שהולכת לצנוע תהיה בגיהנום, תשמור על העיניים שלך, יסבכו את הפנים. הלו, קיצור, צועקים. אז בעל תשובה, הוא לא יודע לנווט. הוא בא הביתה, הוא אומר, אמא, עכשיו למדנו שאת בכף הקלע. מה עם אבא? אבא? ניצוץ של ליברמן. אבא חבל אבא, כן? שמעתם מה אמר ליברמן השבוע, כן? הוא אמר שהאבריחים זה לא לימודי קודש, זה לימודי בטלה. האבריחים מתבטלים. משגיח בבולורי, נח, כן. המשגיח ממוסקבה, אך, אך, חונדול, כן, כן. אתמול הרב דניאל זר דיבר שם, הייתי אתמול אצל הרב דניאל זר, אני באתי אחרי, אבל סיפרו לי, עשה אותו קציצות. ליברמן! גוברמן! ישרים! צעק לו, אתה יושב על הכיסא! וואי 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 הרג אותו, ליברמן ברח בארץ, הוא פוחד מהרב סרח, חבל הבן זה לרגע הזה, אני תופס אותך, אני קורא אותך, זה היה חסר, זה היה חסר, זה אש, הרב דניאל, אש, חבל הבן. בקיצור, רבותיי היקרים, טוב, הוא אומר שהאבריחים מתבטלים, איך אומר, מדפדפים בספרים, אנחנו נדון על כל הראש, אנחנו מדפדפים בספרים, חבל הבן, מדפדפים בספרים, טוב, בקיצור, רבותיי, למה נטריד עצמנו ולדבר על החברה האלה, כן, דיברתי גם על אורך ברלב, לא היית כאן הרב שקר. אמר, תמיד אמר בלב, זה שהוא טועה כל הזמן, וזה, אמר שהוא מודה לכל אלה שעלו דרומה על המירון, לקברו של רב שמעון בר יוחאי, בנו של אברהם אבינו עליו השלום, נכדו של יצחק אבינו עליו השלום, וסבו של שימי בן גירה, ובברכת פורים שמח לכל העולים בעומר. בקיצור, חבל הזמן, בן אדם לא כאן. טוב, נמשיך הלאה, חבר'ה, אני ממשיך הלאה. טוב, נמשיך הלאה.
ראש הממשלה שלנו, שהוא עשה את הישיבה הראשונה שלו בכנסת, אומר, אני רוצה לפתוח באמרה של רבי אלימלך מליצ'נסק. יפה מאוד, כן, גם בא לידית, מנודניק. וולודניק, כן. קיצור, לא משנה. וקיצור, נמשיך הלאה. רבו ישראל, נמשיך הלאה, אני חוזר ל... חוזר ל... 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 רב חיים, כן, באמת. בקיצור, כיבוד הורים, קיצור, אמרה אמר רב חיים, קבלי הורים. עכשיו, זה לא איזה בעלת תשובה שאמרה לאמא בכף הקלע, ואבא גלגול של איזה קרנף באוס, לא, לא ככה. אז הרבנית מסבירה לה, תראי, לפעמים רב חיים אומר דברים שהם סגולים, זה לא מה שאת לא מכבדת. הכוונה, תכבדי יותר, דרכי יותר, גם שאת עושה על פי ההלכה שצריך לעשות, זה הסגולה, להתרפות. היא מדברת איתה והיא בוכה. אומרת לה, שימי גי, מה קרה? מה יש? היא אומרת לה, לא סגולה ולא כלום. אומרת, בשבע ברוכס היה פיצוץ בין המשפחה של בעלי למשפחה שלי, והרב של בעלי אמר שצריכים לנתק את הקשר כי הם מסוכנים לשלום בית. ואני 25 שנה מדברת עם הרבה, בתחילה היה שבת שלום וכולי, אחרי זה הם ניתקו... 25 שנה ניתקתי קשר עם ההורים, עד כדי כך. אתה פשוט בטן, היא גידלה אותך בבטן, הכרת התור, פשוט מאוד. זה חביב, זה באמת נכון, דרך אגב, גם בספרים הקדושים, דרך אגב, אתם יודעים, שעל פי הקבולה, כיבוד אביהם זה עיניים. על פי הקבלה, אתם יודעים, על פי הקבלה, כל הגוף של האדם, איברים זה כנגד רמח ושסה, ויש כל איבר כנגד משהו. כיבוד אביהם זה העיניים, על פי הזוהר. הזוהר הקדוש אומר שכיבוד הורים זה העיניים. ולכן, אולי חפרה פניו במנחה, כן, ושלך להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. מה הולך שם? אומר רב שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, שפחד מאוד יעקב מהעיניים של עשיו. למה? כי עיניים מה זה כיבוד אביהם, ועשיו על כיבוד אביהם. לכן, ושלך, כל מה שעשה יעקב זה בשביל העיניים של עשיו. ולמה יעקב פחד? כי יעקב הרי לא כיבד את ההורים שלו כמו שעשיו כיבד. יעקב נענש 22 שנה כמו שהגמרא מביאה שם את ט"ו עמוד א' מסכת מגילה, ששם בי"ד ט"ו, י"ד ט"ו, י"ד ט"ו, י"ד ט"ו, אחד משניהם, י"ז, ט"ז, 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 נכון, ט"ז עמוד א'. אומרת שם הגמרא שיעקב נענש 22 שנה בגלל שהוא לא כיבד את אבא שלו 22 שנה. לכן שאחרי 22 שנה יעקב רואה את יוסף, מה הוא עשה? מה הוא עשה? מה הוא עשה? שמע ישראל, איך עושים שמע ישראל? על העיניים. שם הוא תיקן את העיניים. שם הוא תיקן את הפגם של העיניים, שהוא לא כיבד את ההורים, פגם העיניים זה תיקון העיניים! שם הוא תיקן! רבותיי, הכל בחושבן, חבל על הזמן. ואז הוא עשה שמע ישראל, עשה תיקן את העיניים, שם העיניים מתוקנות, השם ישמור ויציל. ולכן אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ומה אנחנו עושים בזה? שמע ישראל, מי זה ישראל? זה יעקב אבינו. שמע ישראל מעוררים את האור של יעקב אבינו, שמע ישראל, מה אנחנו עושים סביב על העיניים? לתקן עדיין את הפגם של הכיבוד אביהם של יעקב אבינו, כדי כך. כמה זה נורא והיום שאדם לא מכבד את ההורים שלו, רבו ישראל. ואם אתה יודע, אנחנו מדברים על מתן תורה, על חשקת התורה, ואהבת התורה, ובסייעת נשמעת נדבר, אבל לפני כן א' ב', אמא שלך בצער ממך, תגיד לי. ואני לצערי הרב, יש גם מתמידים כאלה. אני יום אחד שמעתי איזה אחד אצלנו בקהילה, שמדבר עם אמא שלו, אני אומר לכם, אני עד עכשיו לא יכול להסתכל עליו. היא בוכה לו על הקו, היא אומרת לו, בוא נעמה קרה, ככה החלטתי, אמא אל תדרבי לי, אמא רדי לי מהעורק הראשי, די, ככה. וואו, איזה התנשאות, איזו גאה. אני עד עכשיו, מה זה אהבתי את הבחור שכזה? רבותיי, מאז קשה להסתכל עליו, תגיד לי, אמא שלך, תגיד לנו, מה הייתה? אמא שלך, גידלה אותך והאכילה אותך וכולי, הוא גדל, קיבל צורה, עלה ונתעלה, אמא, די, די, אמא, יש לדור הישן, אז כן, שמענו עלייך, אמא, סיימת כיתה ט' בכלל, איפה היית, מה הייתם, מה היה לכם במרוקו, מה היה לכם, כן? תשאירי להכין טבחות ועוגיות, עזבי אותי בשקט, מה את סמלים, די, זה דור מתקדם, כפרה עלייך, זה לא דור כמוכם, אתם מכילה, אמא, הייתם אנאלפביטים, מכילה מכבודכם, בובו, מכילה, הייתם מטומטמים, מכילה, לא, אל תיפגעי, מכילה, הייתם מפגרים, מכילה, מה, אתם רוצים בסוף לצאת כמו אבא, בכלל מטומטם, חבל על הזמן, או כמו אבא שלך, בכלל מפגר, זה בכלל מטומטם. הכל מכילה, כן, מכילה, פופר, מכילה, פפה, מכילה, וואו, מכילה, ראית, עשה קראטה במכילה. רבותיי היקרים, היום ונורא, היום ונורא, הבחור שמתחצף להורים שלו, שיחלום לקבל תורה, חבר'ה, איך לקבל את התורה, כבד את אביך ואת אמך, הוא קש לכבוד השכינה, אז מה עושים? אז אני עשיתי תיקון. אני עשיתי תיקון עזרה לכל החבר'ה האלה שרוצים בסייעתא דשמיא באמת לקבל על עצמם את התורה הקדושה באהבה, ברוב חיבה. אז דבר ראשון, אם אחד מכם פה פגע בהורים שלו, דבר ראשון, היום, שבת, לתקן את זה. איך מתקנים? נו באמת, הרב, איך אפשר לתקן? איך אפשר לתקן? יש פה עזרה, אשכיר, עושים מה זה? איך אפשר לתקן? איך מתקנים? שימו לב טוב. יש לנו כוח שנקרא פה. פה. אתם יודעים, יש כאלה ילדים שלא אוכלים את האוכל של אמא. הוא בא, יואו, זה אוכל מגעיל. מה יש לאכול? איכס!
מה, למה איכס? לא, גם אתמול היה. כן? עכשיו תחשוב מה אבא חובר. אבא שלך 20 שנה אחרי זה, כן? אז אחד הגיע לבית, אמר לי, אשתו, מה הכנת היום? אמרת לו כלום. אבל גם אתמול הכנת כלום. אמרת, כן, הכנתי את זה ליומיים. נשאר מאתמול. רבותיי, תאכל את האוכל שלי, רב חצקה לאברמסקי, שהיה חוזר מהישיבה, אמא שלו פעם אחת עשתה איזה מרק, מגעיל של הסמכות. מגעיל של הסמכות. בסמכות של הגועל. בקיצור, רבותיי, רב חצקה לאברמסקי, שתה את המרק מקורח הכיבוד אביהם. אמא שלו אומרת לו איך זה, אומר לה, אמא, אח, אח, גן עדן. הוא התכוון שמי שאוכל את זה בעולם הבא אין לו גיהנום, ישר בגן עדן, זה מה שזה לא קשור. היא לקחה את זה רציני. באמת מהם והלאה, כל פעם שאתה מגיע לישיבה, אמרה כזה. אמר לי, אמא, זה גן עדן עליון זה כבר, זה לא גן עדן רגיל. יא רני, מסכן, כל פעם באה לך, אמרה, בקיצור, לא נעים, לא נעים, לא נעים, חבל על הזמן, מה זה לא נעים? חבל על הזמן, טוב. בקיצור, שימו לב טוב. אני לא זוכר איפה התארחנו, אין לי חתן וכלה צעירים, אני ואשתי. טוב, אז היה שבת חתן של איזו משפחה. שבת חתן של משפחה, משפחה לא שלי, לא, לא, של... בתוך בני ברק, בתוך השכונה. אחד השבת חתן, ואני הכרתי את האבא, טוב, הגענו לשם. אז הם הכניסו אותנו לחדר של, של הקרובים ממש, ששם היה כאילו אוכל טוב, כאילו. אז הגישו לי אשתי צלחת עם כאלה קציצות כאלה. אשתי תורמת, עכשיו מכיר את הפרצוף שלי, אשתי... לא טעים בקיצור. עכשיו איך היה? היא אומרת, זה משהו, לי אותה חייב לטעום. היא הפילה את כל הקערה, אחי. אני אומר לכם, שבועיים היה לי כאבי בטן, עכשיו קציצה, חבל על הזמן, כן, סיפרתי השבוע, אז אחד הגיע למסעדה, הגישו לו קציצות. טוב, הוא פותח את הקציצה, הוא רואה שערה. אומר, מה זה, גועל נפש, בוא לפה, שערה, הוא סליחה, מצטער, אני עכשיו מחליף לך. קיצר, הביא לו קציצה יותר גדולה, פותח, בום, הוא רואה שתי שערות. אומר, תגיד לי, אחי, מה הולך כאן? תגיד לי, אחי, מה הולך כאן? אומר, סליחה, פעם אחרונה, מחילה, אין יותר דבר. הלך, הביא קציצה, נגיד, בום, פותח את השמונה שערות. אמר, לא מאמין, אני הולך לראות מה קורה במטבח. הולך במטבח, מה הוא קולט? שהוא שעושה את הקציצות, אין לו כפות ידיים. הוא עושה בבית שרי. ואז הוא הבין את השורש של המתכון. איזה שורשים יש למתכון הזה? זה מתכון עם שורשים, אך! בקיצור רבותיי, אני ממשיך הלאה. בקיצור מסכן רב חצקה לאברמסקי, אוכל וסובל ומבקש. מתי ייגמר המרק? זה מרק שממרק את עוונותיו של אדם. בקיצור מוריי ורבותיי, שימו לב טוב. אכל, התחתן. רבותיי, אתם יודעים, שבע ברכות, מתארחים פה, מתארחים שם, אוכלים אוכל קנוי. הכלה עדיין לא מגלה את כישוריה. היא לא מגלה עדיין עד כמה היא יכולה להעמיק את החיבורים של התבלינים, הנוגדנים. בקיצור, ואז הוא חוזר מהכולל, יום אחרי השבע ברכות, שזה... פתאום הוא מריח ריח. הוא אומר, אני לא מאמין. זה חוזר שוב. רבה, אשתו עוד לא... דיברתי עם אמא שלך, והיא אמרה שאתה כל כך אוהב את המרק הזה. אמר לה, סגירי את הדלת ושמי טוב. זה פעם אחרונה. פעם אחרונה שאני רואה את המרק הזה בבית, שמעת אותי? פעם אחרונה. פעם אחרונה. ואם אני לא טועה, אני התבלבלתי בסיפור, שהוא גם אכל את המרק של אשתו, כי הוא פחד שאשתו תגלה לאמא שלו, שהוא לא באמת אוהב את זה, שאמא שלו נפטרה, הוא בא הביתה, אמר לה, דבר ראשון, לפני הלכות אבלות, תפסיק עם המרק הזה. אמרת לי ככה, זה הסיפור האמיתי. רבותיי, אכל מרק שאמא לא תיפגע, ואני צריך להגיד, איך זה לא טעים? אמא, לא התבשל את הפוח אדמה. מי שישמע, כאילו את האלה, נהיה איסטניס באוכל. כאילו את החבר'ה האלה, אלה שלא טעים, לא טעים. אתה תראו אותו מגיע לפעמים לאיזה חדר אוכל של ישיבה, מהשאריות,
זה פתאום הפח דופק את התפוח אדמה. מה, זה לא נגע בה, זה. לא בסדר, לא נגע. הולך לשלמה, לרואה איזה חתול, לקח קיגל, מוציא לו את זה בפה, תביא את זה, כן. אוכל את זה עם השערות של השפם, פתאום נהיה לי היסטריסט, לוקח, גונב לחתולים, אוכל מהפה. ותורש להם את השפם, ומקצין בכוונה. פתאום נהיה היסטריסט, כאילו את האמת. כאילו את האמא, יואו, איזה בית מוכלך, פייא, זה צדיק. תראה, אישה אחת דברה שבעלה, התקשרה אליי, אמרתי, יאללה, בעלי, שיהיה בריא בביתה, צועק על סדר ניקיון, עושה סדר ניקיון, סדר ניקיון. צריך שיהיה נקי, אבל תגיד לי, מה אתה יושב לה על הראש? אתה רוצה לנקה, אתה לא רוצה לסתום את הפה, מה אתה? תגיד, פעם, פעמיים, אתה רוצה... לא, הרב, הוא עצבני וזה, אמרתי, תגיד, גיבל, שכיר אותו עליי, ואני אדבר איתו. אני ארגיע אותו. זה אתה מתעסק? כנס בפינה שלך, שב תלמד, מה אתה זה? תדקה את החדר שלך, את האזור שלך, שב תלמד, מה אתה? אתה רוצה לעזור בבית, תעזור. מה אתה עושה לחץ בבית? האחד כזה, אני חושב, הרב גרנמן אמר לו, אחד שמהיר הרבה ערוד בבית, הוא בא להתלונן לאשתו, אומר לו, הבנתי, מצוין, יפה, מאוד בסדר, אני אדבר איתה, אני אדבר איתה שבזאת שהתברכת, תחזור רק בשבת. ככה היה. אבל הוא הוציא אותו מהבית, הוא אמר, אתה אסור לך, אתה מהיר הרבה ערוד, אתה שובר את האישה, שובר את הילדים, רק בשבת תחזור. רק בשבת, רבותיי, הבן אדם נהיה, מה זה ילד טוב, אחי? הוא חזר הביתה עם הכיפה של ילד טוב ירושלים, אתה יודע, עם הכיפה של אלעל, אתה יודע, כחול, לטוס כחול לבן, אתה יודע, בחמוד כזה, סליחה, וזה, עכשיו נהיה צפילין, ככה, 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 חונדולה, מהיר ההוט, שורף אנשים. בקיצור, רבותיי, היא אמרה שבעלה מקפידה ניקיון כל פעם, הייתי בטוח, יבוא אחד, חתיך עם חליפה, וזה עניבה מסודרת, ריח של בוסם, אתה יודע, משהו, ז'אן פול בוקיה. חבר'ה, נכנס אחד, הוא אמר לי, ערב טוב, לדעתי היה שם איזה חמש בצלים בפה. חמש בצלים כאילו שעברו בלי צחצוח שיניים אחד אפילו. אני מזהה, היה שם, אם הייתי מדי גפור, החדר היה נשרף. אבל אדם מדבר איתי כמו דרקון. הוא עבר לידי, איזה ריח של חומצה. ריח של חומצה. זה נתקע, אני זוכר, זה נתקע לי באונה השמאלית. אני זוכר, נתקע, עשיתי, לא מצליח להוציא את הראש, לא מצליח להוציא. זה כזה ריח חסמיך, זה ריח עם חפצה, זה ריח, הוא עבד על הריח, זה לא סתם ריח בפקיעס, זה מיון, זה חתיכת ריח, אני לא מצליח להוציא את הריח, לא מצליח להוציא את הריח, ובצל, סיפרתי לכם על הבחורה שאכלה בצל, כן, סיפרתי לכם על הבחורה שאכלה בצל, לא, כן או לא, תגידו לא, לא, אספר לכם, לאלה שאמרו לא. אתה יודע, זה בחורה אחת שהיא אכלה בצל, מה זה, כל בוקר דופקת שלוש, אתה יודע, כל פעם שספר את זה, זה משתנה הסיפור, כן, דרך אגב, כן, זה יפה, זה טוב. בקיצור, מי שיבוא לי פעם שמעתי סיפור ממך, איזה חמש גרסאות באותו סיפור, בסדר, רעיון קיים. בקיצור, וגם זה לא סיפור, זה בדיחה, זה לא עכשיו לחלום שם בסיני, כן? בקיצור, אחת שהייתה אוהבת לאכול בצל, הייתה בחורה צדקת, באמת, אבא שלה ראש כולל, אמא שלה גם ראש ישיבה, באמת צדיקים, חבל הזמן, אבל בעיה אחת, בצל, חוץ מהזקן, בצל. אוהבת לאכול בצל, טוב, בקיצור רבותיי, שימו לב טוב, כל בוקר אתה דופקת איזה 15 בצלים, צהריים 30 בצלים, בערב עוד 35 בצלים. אז בחורה אמרה לה, ערב טוב, יאמר לו גם לך, ה, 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 ה. והוא גם מתעדה, הא, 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 הוא לא מצליח לענות, הא, הא, הוא מתעדה. בקיצור, כל בחור שנשאר איתה תוך דקה בורח, הוא לא מצליח לדבר. באו לשתחן תותח, אמר להם, חבר'ה, מה הבעיה, מה הבעיה, תלמדו לעבוד, תהיו פרקטיים, מה הבעיה? מה עושים הרב ישעיהו? מה עושים? תביאו לאחד שעבר קורונה. ואין לו חוש הריח, זה נקרא אינווה הגפן, בינווה הבצל. דבר נאה ולא מסריח, הכל בסדר. הביאו לזה אחד שאיבד החוש הריח, ויושב דקה, שתיים, עשר דקות, ברוך השם, עשר דקות, ברוך השם, השידור כנראה מצליח, ופתאום הוא יוצא אחרי 20 דקות. אמרו לו, מה קרה? הוא אומר, לא יודע, כנראה זה זיווג מהשמיים. מה שהכנסתי, אני רק בוכה, מתרגש, בוכה, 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 בוכה. הוא בוכה, אז הבחור שכזה, מעין אשתו על ניקיון, החונדול הזה, ויש לו ריח של סנאי באשפוז. אתה מבין? הוא מעין לאשתו על ניקיון. איי, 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 טוב, עד כאן, עד כאן רבו ישראל. לכן, תראו מה הרב חצקל עשה שלא לצייר את אמא שלו. אז אני באתי ודיברתי, ואמרתי לבנות בסמינר היום, אמרתי, חבר'ה, אני חושב שהפוך. אנחנו יש לנו כוח להפוך את הקערה. איך עושים את זה? מילה. תראו היום ומחר, זה נראה תרגיל, אבל זה אמיתי. תראה, אתה מרים אנשים,
ממילים. מילים. ובפרט אם זה אמיתי גם, כן? וכמה שאתה מגיש יותר מחובר למחמאה, אתה רואה שהבן אדם אף באוויר חבל הזמן. יש סיפור ידוע, אני אספר לכם את זה בקצרה בקצרה. איזה עברי אחד בכולל, חוזר אחד לבית, רואה את אשתו שמחה. אמר, אשתי שמחה? אתם יודעים, בדרך כלל אישה ושמחה, זה לא עובד ביחד בכלל, כן? הרווקים עד איתי אשו, לא. זכו, אתם יהיה בסדר. הנישואים יודעים על מה אני מדבר, כן? אתה יודע. באמצע היום אישה מחייכת, אתה יודע, כנראה שהיא לא מרגישה טוב, אין דבר כזה, מחייכת, כנראה, כאילו פשוט נפל על קטע של החיוך. אישה, שמחה, אישה, תמיד קשה לה, היא לא מסוגלת, היא לא יכולה, היא לא משתלטת. זה לא לי אוויר, הכל עליי. אני לא ישנתי יומיים, הלכי לי שני, לא ישנתי יומיים, הלכי תנוחי, לא ישנתי יומיים. גם לא אכלתי מהבוקר, אז תלכי לאכול. מהבוקר לא אכלתי, אז תלכי לאכול. אתם יודעים, זה פוגע. היא לא רוצה באמת, היא לא צריכה עזרה. אתה יודע איזה מעליב זה? כאילו, יושבת כאן אישה בתוך הבית, והפוסטמה הזאת לא קולטת, שמי שעייף הולך לישון. ומי שרעב הולך לאכול. עד שבא דוקטור זמבולובסקי. והוא קרא את הדיאגנוזה. ולדעתו, שיהיה לו מרב היקר שלנו, הרב לוי. ולדעתו, על פי הדיאגנוזה שהוא ראה, מי שרעב אוכל, ומי שעייף, ממליצים מאוד הפרופסורים לישון. היא רוצה לישון, מה היא רוצה? היא רוצה להגיד לך כמה היא סובלת, כמה לא יכולה, כמה קשה לה. אני מכין אתכם, חבר'ה צעירים, ונשיאים יודעים מה אני מדבר. אשתך מדברת על דה ועל הא, אין, את תשאל מה זה, וגם זה, את תשאל, סובלת מפה וסובלת מכאן, ופה ושם. ואתה שאומר, כן, לא נורא, יהיה בסדר, יש עוד, אתה כאילו אבא טוב. פתאום זה מתהפך עליך. ועוד כל זאת, עד שהכרתי אותך. מה שהכרתי אותך בכלל, שלא נדבר. יותר טובה, הולך במדבר, מתחיל לשיר. סוף הכל מתנקז אליי. ים של זווי אור. טוב, זה הגיע אליו. לכן, רבותיי, אל תיקח ללב. אתה, התפקיד שלך רק להחמיא. מה, טוב, שמו, שמו טוב. הוא בא, רואה את אשתו ככה, רוקדת בפרסית. רואה את אשתו רוקדת במרוקאית, זקטטק, זקטטק, דופקת כמו הבוכר עם המקלות. בואו, הוא אוכל מה מפחיד. מה ש... ראית פעם את זה? זה אסור לראות רק בגיל 18. מפחיד, מסוכן. לא מסכימים. נולדים, חביבי, משהו מיוחד. בקיצור, רבותיי, שמו טוב. היא רוקדת ככה בקלות, ברוך עם אותם, מכל אמונות. סבלו, יפה, מאוד יפה. טוב, אולי אשתי, צ'ימיקי פוס אינטרסן, מה ברוך עם המאמה? היא אומרת לה, הכל בסדר, והיא רוקדת. מה קרה? היא אומרת לה, האמת, אני מרגישה טוב, מה קרה? ינקי, שיהיה בריא, הילד שלנו. מה עשה? היא אומרת, הוא הגיע, ואכל בקציצות. אמר לי, אמא, את יודעת, הקציצות האלה שלך? לא רק שהן טעימות, אני גם כשאני לומד משניות אחרי צהריים, אני מרגיש את הקציצות בפה, בבטן, וזה נותן לי כוח למשניות. אז בזכותך, והקציצות. אמרו לו, תודה רבה, ינקי, הוא הלך, פתאום הרגישה טוב. וואו. בעלה אמר, קראו לבעלה מוישי. אמר, לא, I can't believe. אוסן טרכטן, פון טרכטן קציצס. אינדי דיכאון, אינדי פרצוף איך, אינדי תשעה באב, אינדי טראכט מורט פין טראכט טרון זון טראכט, אינדי חיור, אינדי פונים, אינדי פייס, אינדי טראכט אין מורס. בקיצור, אמרת, שמע, תראה מה הכוח של מחמאה. מה, אני חייב לשדרג את זה, עכשיו אשתי בסדר, יש מי שכבר מעצים אותה. ינקי. הוא החליט שהוא מחמיא לראש כולל שלו. על ראש כולל בגיל 70 בערך. שאני מחזיק את הכולל. ואתם יודעים, אברכים זה עם לא פשוט. אתה יודע, אברכים, אתה יודע, היום שמעתי אברך. אומר, כן, הראש כולל שלי רוצים לקחת אותו את המקום וכל זה. אבל שמע, הוא אשם. הוא לפני 15 שנה הוריד 50 שקל במלגה. מה, אלוקים מחזיר לו. משהו מדהים, חבל חלדון. עשו את הסקידה. משהו מדהים. מה, אין לך כסף? למה הוריד 50 שקל? טוב, שימו לב טוב. עבודה, תשמעו. והנה, הוא החליט שהוא מפרגן לראש כולל הזה. בן אדם יש לו כבר איזה 30 שנה את הכולל. מגיל 40 עד גיל 70, ונותן משכורות בזמן, ויש קפה, לא של קצר, של עלית, ויש שם סוכר,
ויש שם כוסות, גם חד פעמי, אף על פי שגזר, אפילו אחי. הוא החליט שמחמיא לו. טוב, הגיע סוף סדר ב', ולפני המעריב, הוא אומר לו, הרב, אני יכול להגיד לך משהו בפני הקדיש? הוא אמר, מה? דרוף, עושים לסד קדיש. אמר לו, הרב, קראו לה ראש כולל רב חיים, אני מדגיע את הסיפור. זה מופיע בגיליון, יש גיליון שיוצא כל הזמן, בן אדם לחברו, משהו מאוד יפה. אז אמר לו, רב חיים, תודה רבה. תודה על הכמרור, תודה רבה לספרייה. שולחנות, סטנדרים, ארונות, שטיחים, שולחן, כיסאות, שטיח, תנור גז, שכונת כיסא פריג'ידר, אל תדאגי. אמר לו, טוב, יש כוח. אמר לו, מה יש כוח? דע לך שאני מאוד מכבד את זה. 30 שנה, ואני בכל 15 שנה. ולא מצאתי את עצמה, אני, תודה רבה, מגיע לך, יש הכוח, תודה רבה. עכשיו, אתה יודע, הוא מסתכל ככה. זה ליטאים, כאילו. תגיד, הכל בסדר בבית? קיבלת איזה קפקף בלבוד? שתחייב להיות לך דופן עקומה. תגיד לי, מה קורה שם? אמרו לו, רב, לא, לא, לא. לא לבוד, לא גודסיק, לא גודחית ולא חבות רמי. כל בסדר, פשוט מה, אני חשבתי על זה, מגיע לך. רב רבותיי, איי, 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 למחורת עוד פעם. הוא בא אליו לסוף הסדר. הרב, סליחה שאני מפריע לך טוב. תודה על כיסאות, שולחנות, ארונות, שיחים, שולחן, שטיח, תנוגה, שולחן, שפריש את זה, אל תנרד. תודה על כל מה שנתת. תודה על מה שלי נתת. לילה, לילה, לילה. שיר פורסם, חיים מוישי. בקיצור, רבותיי, שבועיים חפר לו במוח. תודה, הוא אמר, שמע, אני רואה שיש פה כוח, אני רואה אצל אשתי זה פעל, אצל אשתי זה פעל, כל שכן אצל לך, ככה אמר. בגיצור, אחרי שבועיים ביום שישי נפגשים בסופר. הראש כול ראה אותו מתחיל לברוח. ואז הוא אומר לו, אתה לא תברח? אני יש לי משהו להגיד לך, רק להיות. אתה לא תברח? איי, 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 בסדר, בוא נראה. קיצור, אחרי, סיימו את הקנייה, הוא חכה לו בחוץ, ואז הוא בא להגיד לו, תודה, אמר לו, תעזור, אני רוצה להגיד לך משהו. הראש כולל אומר ליהודי, למוישי, אני רוצה להגיד לך משהו. רב חיים, הראש כולל אומר ליהודי, אומר, תדע לך שאני רוצה להגיד לך תודה רבה. אמרו לו, על מה? על שאמרת לי תודה רבה באותו יום. אמרו לו, מה קרה? אמר, תדע לך, אני כבר בן 70, אין לי כוח. ואני באותו לילה, באותו סוף סדר ב', רציתי לדפוק בדיוק לסטנדר, דקה לפני שבת, לפני הקדיש. ולהגיד, חבר'ה, אני אין לי כוח כבר לעשות כספים, ואין לי כוח לעניינים, שימו את הזמן יפה, וכל אחד נמצא לו כולל אחר. כשאתה פתאום באת ואמרת תודה רבה על הסטנדרים, על הכמרות, העניינים, משכורות, אמרתי, שמע, אנשים תלויים בי. שמע, תראה מה קורה, אנשים תלויים בי. עכשיו, הוא לא יודע שזה לא בגלל שהוא מרגיש תלוי, אלא בגלל שהוא היה את הכוח של הקטיצה. אמר, תראה, אנשים תלויים בי, תראה מה זה. אם אנשים תלויים בי, אני חייב להשתדל. קיצור, ירד למטה, עשה, אמר, ירדתי באותו לילה. עשיתי טלפונים, סגרתי את הזמן הזה סגור בכסף. אומר, וכל יום שאתה נותן לי מחמאות, מכניס עוד הוראת קבע, נותן לי אמביציה, נותן לי מרץ. רבותיי, שלא תחשבו שזה סיפור סתם, זה סיפור אמיתי. רבותיי, וזה לא, זה יכול להיות סיפור אמיתי, זה כל אחד מאיתנו. אמא, אבא, מספיק מה הם עוברים, גם שהם לא איי איי איי, גם שהם בעייתיים, תפרגן, תביא אותו, גלה את האור שבבן אדם, תפרגן! אתה יש לך חשקת התורה בלכתוב חידושים, לכתוב את זה, כן. היה איזה אדמו"ר אחד שהיה כותב, לא, לא, זה היה כותב על השולחן את החידושי תורה. בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב, פרגן! מה אכפת לך לפרגן? סיפרת לכם את הסיפור עם ה... עם ה... עם האישה שהסתירה את בעלה והולך לרב המקובל? חבר'ה, זה סיפור. זה סיפור בתור... האמת, זה לא הנושא של היום, אני רוצה להתחיל את ההרצאה. באמת. באמת, זה פשוט היה... רק לגוע בזה, נקודה, יש טבח שרון עליו. רבותיי, רק עשיתי לגוע בנקודה שלפני מתנתר, הרב ישעיהו, צריך מידס. אתה יודע, התורה אומרת, בן אדם כזה מתוק, כזה נחמד. התורה באה. התורה, אדם עצבני, אדם מתוח, חבל על הזמן, אדם בלחץ, אליעזר פה, אליעזר שהוא הלך.
המזגנים, כן, זה המזגנים. חם מאוד. אומר שסגרו את מעלות הזה. טוב. נראה לי שהם מרגישים טוב על החבר'ה האלה, כי יש להם מזגנים. אה? נסגור את החלון? אני אגיד תבור, אני אעזור שנייה, רגע. עכשיו תרגיש, אולי אפשר לזה אותו, אבל יש פה זה עובד טוב. כוון את זה לך, רבים. תכוון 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 את זה לך, רבים. שם בסדר, נכון, רבים? שם בסדר, שם? כן. רגע, שנייה. יופי, יש עוד. אני אישית מרגיש יותר טוב. גזלנו. יש עוד. אני מרגיש יותר טוב, אך זה מים גנובים עם טאקו. תזכירו לי איך זה דבר על הגזלה של גזל. אפשר להדביק את זה, אפשר. לא צריך להדביק חזק, כאילו מדביקים ואז כאילו לא יודעים שזה אתה ואתה כאן בסדר, זה לא פורו שזה אני. קיצר. הלאה רבי ישראל, חזר פה קצת אוויר, לא יודע, אני מרגיש טוב. רבנו יותר טוב, נכון רבנו? בסדר, טוב, בסדר, כן, יש עוד. רבו ישראל, שימו לב טוב לסיפור. לאט לאט. וואו, זה קשוח. זה סיפור אמיתי, חבר'ה. זה סיפור בתוך סיפור. ויש עוד, אני אעשה את זה קצר שככה נוכל להתחיל את הנושא שלנו. מעשה שהיה לפני כמה שנים טובות, הלכתי לקנות שוארמה למשפחה, לא לי, אני לא צריך לאכול. שלא ירגישו לא נעים. אז אכלתי איתם, ואז גם אכלתי את שלהם. והנה, מסתובבי בפרדסים ברחובות קריה, צד העיני נאמנה, לפה עם שוארמה. אמרתי למוכר לשים בתחינה ואמבה, יעשה לי שם בפנים גם לפפון ועגבנייה. אמרתי למוכר, מה יום יומיים? אמר לי, יש לי סיפור שתשמח ממנו כפליים. בקיצור, בוא נעזור לי בחור זה רגע, למרות שזה נחמד. בקיצור, בקיצור, שימו לב טוב. אמר לי הרב, יש לי סיפור, פצצה, תוכל ללמוד ממנו תושייה ועצה. ואתה תשמע אותו, תעשה קפיצה, ותזמין אפילו פיצה. בקיצור, לא משנה עכשיו. בסדר? ואיתכם ביחד עכשיו פרקטיקה, שלא תשמע שאני יושב באוטו מכין פיצה, כן, כן, שאתה... זה מה שנקרא פרקטיקה, פרסטיק. בקיצור, פסיק עם השטויות. בקיצור, הוא מספר לי שאצלם בקהילה היה אחד חילוני. גמור, שהתקשר לחבר שלו שחזר בתשובה לפני 20 שנה, והחבר שלו הזה במקרה זה הרב קהילה שלהם. חזר בתשובה, נהיה רב קהילה? אפשר כוח רבנו. אתם זוכרים את הסיפור סיפרתי על השירים, אבל באמת הוא מלאך, אברך שמבאר שבע וזה, שנהנה מהשירים? וכזה דוברך? זה היהודי הזה, הגיע מבאר שבע. זה היהודי שהפך להיות דוברך מהשיר הזה של אבל באמת הוא מלאך. זה היהודי הזה. זה מהשירים שלנו ביום יום וחבר'ה, תראו מה זה עושה בארץ, מה זה עושה בשמיים בכלל, זה רק אני רואה. רבותיי, בקיצור על המעשה, זריז, חבל על הזמן, עד רבע לאחד. הוא מספר שהתקשר לחבר שלו שחזר בתשובה. אמר לו, רבנו, אל תשאל, אני עובר שפלקות, דרבקות. אשתי עושה, החילוני אמר לחרדי שחזר בתשובה, אשתי עושה לי תיקונים. אמרנו, טוב, מה אני יכול לעזור לך אני? מה זה קשור? אני לא רב לשלום בית. אמרנו, אתם החרדים יודעים הכל. אמרתי לכם פעם, רק אצל החרדים יכול להיות שהבן אדם מספר אחד בארץ בנדלן רשום, והוא רשום בביטוח לאומי גם.
וגם רשום עובד חיוני, וגם בחסדי נעמי. סיכרון אחד פעם אחת, זה הביטוח לאומי קורס, הוא לא מבין מה הולך, איך זה יכול להיות? עבודה שפור טוב. יש לי עברי, זה לא בכולל, יש לו כל תו שאתה רוצה, יש לו תו נכה, יש לו תו עובד, יש לו תו מעסיק, יש לו תו מוביל, יש לו תו סחורה, יש לו פשוט תקיעה עם תווים, מלא תווים שזה, חבל, כל מקום שהוא הולך מוציא תו. טוב, רבותיי, שימו לב טוב. אני לא מכיר את החבר שלו, יבוא לי עכשיו מהמדינה, לא מכיר, סתם, חבר, חבר, הוא עזב את הארץ. הוא גם לא אמר לי איך קוראים לו. פשוט השאיר אצלי את התווים. טוב, בקיצור, בקיצור, נמשיך, חבר'ה. טוב, שימו לב טוב. הלך היהודי הזה בסדר, הרב, ממש מהרב, אני עובר מאשתי צרות צרות, אשתי הזאת, מה זה, שטן, שד, שד! אמר לו, תשמע, אני לא יודע, לא יכול לעזור לך, אני לא אטפל בדברים האלה, אבל יש לי רב שהוא מקובל גדול, והוא תותח, והוא באחוז יכול. אמר לו, רבנו, תעשה לי טובה. בלי רבנים, בפרט לא מקובלים, אלה רק כסף. ישר אתה בא, אומר, אני רואה את אבא שלך בכף הקלע צועק, פדיון, פדיון, פדיון. והוא צועק, לא של ה-180, של ה-800. אז הוא אומר, בוא שמע את הצעקות, בוא. תעצום עיניים, אתה שומע? 800, והוא צועק בחור. 800, 800. בקיצור, עושים להם שם שטויות עם פיתוסי נפל וכו', עושים בלגן, עושים שם בלגן. שגם תרצו, אני לא חוזר על זה עכשיו כי אין לי כוח. בקיצור, עשה לו שטיפת, אמר, זאת עם המקובלים, רוצים כסף, בלגן, הוראת קבע, תיקונים, בלגן, הקפות. אמר לו, הרב שלי לא רוצה כסף. הוא אומר, תרבי, אם זה בלי כסף, אני בא. מגיעים לרב, תראו לי, קיים את החילוני שבאים לרב, אני קולה על זה. רבנו, תן ברכה. עושה כזה שפגעת לבלטה, חבל על הזמן. וקיצור, הם באים, חביבי, ביקש ברכה. אומר לו, מה הבעיה? אמר כבוד רב, מה הבעיה? אתה מכיר את זרש? ושתי. שולמית אלוני. שים אותו בכף אחת. ואשתי בכף שנייה, לוקחת אותה בהליכה אחורית. זה שטן, כבוד הרב. סליחה שאני אומר, כבוד הרב, שד! אמר לו, הרב, טוב, אני מבין את הבעיה. ומה הבעיה? אומר, היא זורקת עליי דברים מהחלון. בסיפור אמיתי, צועקת מהחלון, מרביצה. זורקת עליי מהחלון דברים, מכות יבשות, מה, אל תשאל. מקללת אותי ואת אמא שלי ואת סבתא שלי ועד סוף כל הדורות. יש לה רשימה של כל השושלת, האילן הקדוש. אמרתי, טוב, טוב, אני הבנתי את הבעיה. ומה אתה אומר, זורקת עליך דברים? כמה שנים כבר היא זורקת עליך דברים? אמר כבר איזה 12 שנה. אמר, למה אתה בא עכשיו? אומר, לאחרונה התחילה לפגוע. שומע. בקיצור על המייסד, אמר, בסדר, כל מה שעליך לעשות, אני פותח לך את הבעיה, בעזרת השם, סופית. אמר, מה רבנו, מה? לידור נדר, שאתה תורם למוסדות שלי, מוסדות, תנו יד למקובל. ושהיד לא תהיה ריקה, למטה בחסות. מעטפות בעם. ואז הוא שמע, ואתה צריך לתת נדר של 50,000 דולר. שמע את זה. מסתכל על החבות, אמר. טוב, יש חילונים יותר צדים, אם לא הכבוד שלך, אני שוחט אותו פה, אחי. הוא בא לעבוד על ג'וג'ו בן בכה. בא לעבוד על סבתא שלי, מסעודה בת מטבוחה. ואני האחרון שדיבר ככה, מה עשיתי לו? האחרון שאמר ככה, מה אמרתי לו? מה עשיתי לו? אמרתי שזה לא יפה. כאילו זה היה איזה אחד הגיע עם סוס למסעדה. בקיצור, הוא יצא החוצה, קבעו לו את הסוס. הוא התחיל לצעוק, רבותיי! איפה הסוס? עד יתנו לי לעשות מה שעשיתי בטקסס! הם נבהלו, תוך 3 דקות הגנבים החזירו את הסוס. מישהו אמר לו, מה עשית בטקסס? הוא אומר, הלכתי ברגל. והיה לי סוס. מה אתם רוצים? גם כאן אני לא הולך ברגל. טוב, נמשיך הלאה.
אני לא זוכר מי זה היה, זה דיין היה, אני חושב, רבי חיים וסרמן. לא, רבי יצחק מקובנה. רבי יצחק מקובנה חושב. שפעם אחת הגיע איזה אחד אלים בבית דין, ואמר, כבוד הרב, אם אתה לא משנה את הפסק, הפרה עליך. אני שובר פה את כל החלונות בבית הדין. אז רב נעמד אמר, מה אתה חושב שאני אשתוק? אמר לו, מה אתה עושה? אמר, אני אזמין זגג. מה, אני אשאיר את זה פתוח? הוא ניסה. טוב. שזאת, עולים להיות כמה וריאנטים של הזה. עם הרוסים, בקיצור לא אפשר לעשות את זה, אחר כך, במזמנות אחרת, שבוע הבא בלידו. טוב, רבותיי, תשמעו טוב. אמר לו, שמעתי אותך, ואתה אומר שאני קומבינטור, רואה, לא צריך את הכסף שלך, תשמע עד הסוף. אתה נודר, אבל לא משלם. וכתוב בגמרא, מסכת ראש שנה, בהתחלה דף ד' דף ה', שמי שנודר ולא משלם, אשתו משתלמת לעולם אחר. אמר לו, רבנו, בוא'נה, אתה רב של השמחות. זה רב. זה רב שמבין בנשמות, הוא יודע איזה נשמה לא שיירת לעולם פה. רב, דרך אגב, למה 50 אלף דולר? מה עם הכולל למטה? מה עם הסל שבת? אמר לו, קח 70 אלף דולר, רבנו, והוא התחיל לצעוק. הוא צעק שם, נדרתי, אתה יודע, צועק. הוא ומוישי כהן, צועק. רבותיי, הוא בא לצאת, הרב קורא לו, בוא לכאן. אמר לו, הרב, לפני שאתה שואל אותי עוד שאלה, אני מוכן, אתה יודע מה הנה, בבקשה, עוד 2,000 דולר, 72 אלף דולר, נודר! ואז אמר לו, הרב, תראה. אמר לו, הרב, לפני שאתה אומר לי מה תראה. סליחה, שאלה, כמה זמן זה התהליך? אמר לו, לפי מה שידעו לי 30 יום. פשוט הבח שמולד, מול הרב, עוד 2,000, 74 אלף דולר. אמר לו, הרב, שבא טוב. אתה, בכל אופן, יש לך 30 יום אחרונים משתך. בכל אופן, אכלת, נהנית, כן, כביסה, אוכל. לפחות 30 יום מלא, תפנק אותה, תפרגן לה, תקנה דברים. אמר לו, כבוד הרב, אני מוכן לקנות לה תכריכים עליי. עם צמר פלדה, שגם בתחיית המתים היא תקום באוסטרליה, אתה יודע מה, זה חבל הזמן, תקום לצד השני. אמר לו, לא, אמר לו, כבוד הרב, לא מוכן. אמר לו, הרב, תשמע, זה מזרז את התהליך. אמר לו, וככה אני מוכן. הלך אותי איזה 1,000 שקל, התחיל לקנות ממתקים. חוזר ביום הראשון, הביא לי אשתו פסק זמן, אשתה יקרה, השם ישמור אותך נשמה טהורה, שנודע בערב שבת בין השמשות עם פי אתון המקל והשקדיה. שאלוקים ישמור אותך לצלוב בית גנזיו, אשתה יקרה, בואי נעשה פסק זמן, הנה פסק זמן, יפסיק לך את הפרצוף, ימכוער, פאר! ימכוער, יום מקופלת, אני אקפל לך את הפנים, פאר! ברוך השם, היא בכושר, ברוך השם, היא בכושר. רבותיי, עובר שבוע, הוא מחמיא לה, ממתקים, על החלון ישבתי, זיכרון למירים כתבתי, נפל היפרון, פלפילון, בקיצור, כותב לי מכתבים. בקיצור, עובר שבוע, אין קללות בחלון, רק בבית. עובר עוד שבוע, אין מכות עם דם, רק מכות יבשות. יש כזית, אבל רק מכות יבשות. עובר עוד שבוע, אין מכות, רק קללות, רק עליו. עוברים עוד 3 ימים, נשאר לו עוד 4 ימים. והיא לא מקללת יותר, רק צועקת, כמו אישה רגילה. איי, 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 עובר עוד יומיים, שנשאר לו עוד יומיים. יש לה 4, עברו יומיים, נשאר לו עוד יומיים, לפי הבדידים. הוא בא הביתה, פתאום הוא רואה ברבוניות בתבנית, ושתי סלומונים ענקים, יורדים מהקיר, תאי, נאי, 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 וארבע דניסים עליו, תאי, נאי, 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 ויש איזה אשפולום, אז הוא, הומו, אשפולום, יום, הומו, אשפולום מאחורי הדגים, והסנדו, חבל על הזמן! ויש עבוד איזה משהו למטה, איזה חילבה, אילי, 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 אתה יודע שתימנים, בדרך כלל שתימנים שרים חסידי, אתה משתמש בזה תימני, כן? מה תגידו? מה תגידו לו? אל תגידו, אחי. דבר כזה לא אומרים אפילו. בקיצור, צוחק. רבותיי! אומר לי, שתמאס, אני אומר לו, לכבודך. אומרת, רצינית? אומרת, שמע, אני מצטער, אתה כל מה שצריך כל החיים. ודע לך שאני מאוד מעריכה אותך, מכבדת אותך, ואני מבטיחה לכבד. הוא אמר לה, סתמי את הפה שלך. זה נקרא תאונת עבודה, זה נקרא.
תגיד לי, מה אתה עושה? אמר לו, לא, אתה בעל יקר, נסיך חלומותיי, לאיש ולוי. אמר, איזה לוי? ראית היית פעם לוויה? דרך אגב, למה אתה זורק את דברים יותר? בשביל מה קניתי את כל הסכום הזה מהקונסרבים? אני כבר לא בקושר בגלל, לך, הלו, מה עם הכללות? מה עם אמא שלי? מה, ככה החלקת את כל מה שעשתה לך? ומה עם אבא שלי שאמר שאת סדן? היא אומרת, לא, הוא לא אמר סדן, אני באמת סדן. אומר, רק סדן? בקשי סליחה מה סדן. זה לשון הרע. וואי, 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 רבותיי, עובר עוד יום, נשאר לו עוד יום. עובר עוד יום, הוא מרגיש שגם הוא מחמיאה לו, והוא החמיא לה, הוא בתוך זה זרז התהליך, הוא קולט שיש פה תאונת עבודה, משהו פה לא הולך. הוא אמר, שפע, אני חייב לעצור את זה קודם כל, כי נהיה נחמד בבית. רבותיי, לפי השעון שלו, נשאר חצי שעה. הוא אמר, אני חייב להגיד לרב שיעשה משהו על פי הקבלה, שיעצור את זה בינתיים. ואז הוא רץ לרב. ברגע האחרון אמרו לו כבוד הרב ירני אבויה יצ'יצ'ו תעשה משהו על פי הקבלה בינתיים לעצור את זה אמר אין שום בעיה תקבל קבלה קבלה על 74 אלף דולר עמותה רשומה אמר לו הרב אתה קומבינטור הרב אתה, אבל כבוד הרב, מגיע לך. אבל תגיד את האמת, כבוד הרב, איך ידעת, איך ידעת? אמר לו, חביבי, זה הכוח של הפה. והיה אדם לנפש חיה, רוח ומלא לה, הפה זה בן אדם. עם הפה, אדם בורא אנשים. אתה יכול לפרגן לאנשים בפה, אתה בונה אנשים. ובואי, סייד, לכן, זה תנאי ראשון למתנתרה. תפרגנו בבית להורים, לאחים, והנשואים פה לאישה ולילדים. תפרגן, תפרגן. ובואי, סייד כאן, בואי, איך זה גנב לי שתשעה הראשונה, אבל לא נורא. צריך לדבר על מידס. הרב ישראל מאפתא, הוא הגיע פעם אחת עם החסדים שלו ואמרו לו יש פה איזה אחד שהוא תלמיד חכם גדול אבל הוא גאוותן אוהב את עצמו, חולה על עצמו ויש בית של איזה אחד עם הארץ שהוא לא כזה יודע הלכות וגם בית יותר קטן והבן אדם עם הארץ גמור ומדי פעם הוא מדליק תאור עם המטטה, מכבד תאור עם המטטה ככה, אתם מכירים את האלה, כן? שיהיה על הראש של ערפאת, בום, מרים שיהיה כזה, כן, מכיר את העמי הארצות האלה עושה בשינוי, אתה יודע, מבשל עם השיניים קיצור אמר להם, אבי ישראל מאפתא, אני רוצה לצאת להם הארץ הזה. אמרו לו, כבוד הרב, הוא עושה עבירות חילולי שבת מדי פעם. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא אמר, שבעל הגאווה, הוא לא יכול להיות לידו. אין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. תאוות השם כל גבר לב, לא יכול להיות איתו. הקדוש ברוך הוא לא שמה. אבל אצל בעל העבירה, כתוב בפסוק, השוכן איתם בתוך טומאותם. לכן, עם בעל התאווה, אני יותר קל לי. השוכן איתם בתוך טומאותם, עד כאן. רבו ישראל, שימו לב טוב. אני רוצה, עד כאן סגור רבו ישראל, עשינו הכנה ראשונה, הכנה ראשונה היום בסייעת השבת, זה החלק ראשון, הכנה ראשונה, מידס, הכנה שנייה, רבו ישראל, סיבור ראש טוב, אנחנו נעשה את זה מהר ויפה. גמורה מפורסמת בזיין, פיווה, סליחה, אומרת הגמורה, כולם עמודו שהתורה ניתנה בשבס, נכון? ויש בזה הרבה וורטים יפים, למה התורה ניתנה בשבס, יש חזוני שדו, יש חזוני שאומר, שאם גוי... חזוני שאומר שאם גוי יתאם, מה זה ללמוד אחרי חצות לילה בליל שבת? טעם של לימוד? בואו ניקח 20 שניות רגע שיהיה ברוגע שנייה, בואו ניקח 20 שניות שיהיה רוגע חבר'ה, מי שצריך לקום שיקום עכשיו חבר'ה, ולקחו 20 שניות מי שצריך לקום, ב-20 שניות הקרובות כן, כן, אנחנו נמתין, 20 שניות הקרובות, מי שצריך לקום טוב, מכאן ואילך, רק מי שממש נזקק לצרכיו שלא יכול להמתין כדי שיעור פרסה. בסדר? עכשיו גם לא נעים לקום. כאילו כולם יודעים על המקמת. בקיצור. טוב. וזה חלק מהתרגיל. בקיצור. מה שאומרת בבמות המחדל יש שם. טוב. שיהיה הלאה. שימו לב טוב. בקיצור רבו ישראל. כולם יודעים שאתה ראית בשבת. אז חזוני שמה זה מה פשט. חזוני שמה שאם גר, גוי, גוי, ילמד פעם אחת בחצות לילה בשבת גמרא, יום ראשון בתוך הוא בא להתגייר. כן? למה? כי זה אור של שבת, הלימוד של שבת זה אש.
כתוב בחזוניש, חזוניש אומר שאם יהודי יתחדש לו חידוש, מה פשוט כולם מודים שהתורה ניתנה בשבת? כתוב בחזוניש, חזוניש אומר שיהודי יתחדש לו חידוש ביום שלישי, דע לך, זה לא קשור, זה עוד יתחדש בשבת. ולפי שאדם חי את השבת, ככה יש לו חידושים כל השבוע. כולל במודו שהתורה ניתנה בשבת. זה חזוניש ידוע ויפה ומתוק. אני הקטן רוצה להגיד מהלך, מה פשוט שכולם מודים שהתורה ניתנה בשבת? שימו לב טוב, רבותיי, שימו לב טוב. ואני עושה הקדמונת קצרה, ממש הקדמונת קצרה, קצרה, קצרה. וואו, וואו, אתם יודעים, קראנו בפרשיות שעברו, בחוקותיי תלכו, וחוקותיי תלכו שבתי ישברו, ובזה תשברו, ושמרתם מסדר אותם, ורשי אומר, תהיו מילים בתהיר, טוב, למה תלכו? למה לא תרוצו? אדם שהוא רץ, הוא מתעייף, כן, לכן תלכו, תלך, תלך, לאט, לאט, אדם שהוא רץ, בדרך כלל הוא מתעייף. כתוב בתורת אבות מסלונים ככה, שיש לאדם, תלכו זה אותיות תלכו, סיבו לטוב, תלכו, קלוט, קלוט, אך, כמה, כן, עד קלוט הנשימה, כמה, כאילו, קלוט, הוא מצפה ומחלה, מתי? קלוט? וכותל. זכרו את הנתיבות, את התורת אבות מסלונים. תלכו, קלוט וכותל. טוב. זה לזכור את התורה, זה הכותרת. זה הכותרת, שימו ראש טוב, תזכרו את זה, בעזר השם חוזרים לזה עוד מעט. ומזה אנחנו באים אצלנו בפרשה. משהו שהוא מביא לה לרעיין. תראיתי פרשה שעברה במדבר, קראנו שהתורה ניתנה במדבר, למה? חינם. התורה בחינם. בואי נסיים, התורה בחינם? ככה אומר המדרש. למה התורה ניתנה במדבר? שהתורה היא בחינם. התורה היא בחינם? יש שווה בחד קניינים לתורה. ועדה קניינים, תלמוד, ערכת שפתיים, בינת הלב, דיבוק חברים, השמח בייסורים, המכיר את מקומו, ועדה שמח בחלקו. וואי, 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 כמה קניינים? מיוחד קנייני תורה לזכות התורה. וכתוב שהתורה ניתנה בחינם, אז מה הפשט פה? אז רבותינו בעלם פה המוסר ובתרצים תירוץ יפה על פי משל ידוע שהיה איזה אחד שאשתו אמרו לשמוע לך תביא משהו, אין מה לאכול בבית, לך תעשה משהו פרנסה. ההוא הלך, ההוא הלך, חזר הביתה עם קניות, ובקניות האלו הביא גם פרמוטים ששווים איזה חצי מיליון דולר. היא אומרת, אתה לא נורמלי, אין לנו מה לאכול בבית ואתה קונה לי פרמוטים של חצי מיליון? אמר לו, לא, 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 זה בחינם, זה בחינם, זה בחינם. אמר, בחינם? וואו, אנחנו עשירים, טוב. במוצאי שבת הם ישבו על החשבונות של הבית, ואז יראה שהוא קנה ירקות כך וכך, מלפפונים כך וכך, פרמוטים, 80 אגורות. אומר, בוא לכאן מושון, שלא תעבוד עליי. עמדת בחינם. הוא אומר, אז תקנה לי סכום, אמרת לו, 80 אגורות, זה לא חינם. אמר לה, כן. גם הטיפול שאת צריכה זה לא בחינם. חביבי, זה שווה חצי מיליון דולר. מה זה 80 אגורות? זה נקרא בחינם. רבו ישי, אומר השפת אמת, שוודאי שאתה יראה יש לנו חטא קניינים ובהתחלה זה קשה, אבל אחרי שאתה זוכה, מה זה הקניינים? זה בחינם? זה שום דבר אחרי שאדם זוכה. תורה זה נקרא בחינם? לעומת מה שאתה זוכה, עליו שזוכה לתאיר. טוב, יפה מאוד. שימו לב טוב, בפרשה, שזה מחובר לכל אצלנו נסור, יש פרשה צוטה. בעלה קורא לבוא לכאן מלכה. אם אני עוד פעם אחת רואה אותך עם יוסף, בחדר והדלת לא פתוחה, ייחוד, ייחוד. תדעי לך, בואי ואבוי. אני מקבל את הצ'פלקה של אחר 4 עד 4, לוקח אותך לכהן, משקיע אותך את המים, את יודעת מה כתוב בתורה. מתנך, ירחך. אומרת, תרגע, אל תרתח. אל תרתח. טוב, שימו לב טוב. היא נכנסת לחדר עם אותו אחד, ולא יודעים אם היא נשארה צדקת או לא נשארה צדקת. היא יוצאת בחדר, אומר לה, נכנסת לכהן. מהר לכהן. אבל מה אני עשיתי? היא שואלת מה עשיתי. כבודו רואה, הוא לא חש בטוב. ופה מגיעה תירה, וזה גמרא בסוטה שמסבירה את התורה ככה. היא צריכה לשתות, לתאר את עצמה שהיא נקייה ולא קרה שום דבר. אומרת הגמרא, התורה, היא נקי ממי המים המררים האלה. וברגע שאת נקייה, נקטע ונזרע זרע. מה הכוונה? אומר רש"י, זה חז"ל בסוטה. אם לא היה לה ילדים עד עכשיו, יהיה לה ילדים. אם היה לה ילדים סודנים, יהיו שוודים.
אם היה לילדים כמעט בנט, יהיה לילדים כמעט של ברסלב, עד אוזניים. ככה כתוב, חוץ מהגרסה האחרונה, שזו שפה של האחרונה הזמן. דפוס רעננה. מהדורת נוכלים. בקיצור. צוחק, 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 שלא שירו שיש לי זה, זה צוחק, אני צוחק על כולם, צוחק עם כולם, לא על כולם, צוחק על אף אחד, צוחק עם. ואני לא רוצה, רוצה להמשיך את זה. תגיד לי, מה זה פה, גדלה? וואלה יופי. ודרך אגב, חנה, מה אמרה לאלי? אם אין לי ילדים, מה אני אעשה? אני אלך להסתתר. ואז, בא לי יקנה לי, ואז אני נקייה, אני נקייה, ואז... תגיד לי, מה זה פרס? כאילו, כמו אחד אומר, עכשיו הראשי, תגיד לי, איפה היית? אמר, איפה הייתי? עשיתי לאלת. מה עשית? הייתי באלת רק במרפסת, לא בים. אמר, ראשי, ושמע. תגיד לטאט, תגיד להם עליי, תגיד רב ברקוביץ' אמר, גם קפקפים, וגם את השנורקל פעם באה שתלך לאלת. בתת ימי, אתה רואה שם את הדגים ואת הקסקסים לטוב שם. יש גם עמיק וכמה דגים סביב, גם הרבה מדוזות. שאלה ברורה הרבה? שאלה ברורה? שאלה ברורה או לא? מי שואל את השאלה הזאת? הרב דסלר. ודרך אגב, אני לא רוצה פה להרחיד בפצצה, אבל תקראו רב דסלר, רבי נחמן, רבי נתן ורב צדוק, אותו סגנון. הרב דסלר, כמה זה נראה מכתב אליהו? אתה יודע כמה חסידות יש בפנים? פשוט בעוולה. רב צדוק, רב נחמן, רבי נתן ורב צדוק ורב נתן ממש ממש דומה. התורה של רב צדוק ממש ממש דומה. אתם יודעים, רב נתן ברסלב, ראיתי היום שהוא כתב שאת ליקוטי ההלכות הוא לא כתב לאנשים שלא חושבים על הקבר. מי שלא חושב על הקבר לא ימצא טעם בליקוטי ההלכות. רק מי שחושב על הקבר ואומר, וואה, אני עוד מעט בקבר, אז איך אני מנצל את העולם הזה לאור האלוקי? הספר שלי מדובר אליו. מי שלא חושב על הקבר, הוא לא ימצא טעם בליקוטי ההלכות. אתם יודעים, הראש אמר שיש דיבורים בליקוטי ההלכות שזה ביטול הבחירה. מרוב שזה מתוק, זה ביטול הבחירה. אתה נדבק להשם, תרצה או לא תרצה. ומסבירים במראש, שאומר שכמו שיש דיבורים שהם ביטול הבחירה לקדושה, ככה יש דברים שהם ביטול הבחירה לטומאה, זה אייפון, ככה מראש אמר. אמר שאדם יש לו סמארטפון בידיים, השם ישור הציל. אז פשוט הבן אדם הזה עזוב עכשיו את כל העבירות, פשוט נהלוג בבחירה, נהיה לו עכשיו ביטול הבחירה. אני משחרר לך גם קצת אוויר קצת. שיהיה גם לכם. תן להם לראות באוויר. זה הרב דסלר שואל. ברשותכם אני אעשה קצר, אני אעשה קצר, באמת אני אשתדל מאוד קצר, עד וחצי בלי נדר, נעשה את החלק הזה. לא קצר, קצר, באמת קצר היום. קצר, קצר, אני יודע שיש לנו שבס ושבועס. ואין עניין למתוח. להגיד את המסר, המסר עבר, המסר נקלט, קדימה. אז אני חוזר על השאלות. כולם יודעים שהתורה ניתנה בשבס, מה פשט? לא, חברים, חברים, עכשיו צריך ריכוז מוחלט, עכשיו זה לא, עכשיו צריך ריכוז מוחלט. והשאלה המרכזית, המרכזית, שאמרנו שצריכים להבין מה היה, תלכו כלות בכותל, תזכרו, זה משהו יפה פה מהתורת האות מסלולים. והשאלה הידועה אצלנו בפרשה. מה השאלה? למה הסוטה הזאת זוכה? הלו, היא פושעת, היא נכנסה לחדר, למה מגיע לילדים? אפילו שהיא לא עשתה עבירה בפועל, היא עברה על רצון בעלה. טוב, זהו. שני סיפורים. שני סיפורים בלשון דקדוקית יותר, מחילה, מחילה דקדוקית יותר. קצת אוויר אליי עוד פעם, מהליכה. אפשר איתו, אפשר בלעדיו המסגן הזה. שימו לב טוב, שימו לב טוב. שני סיפורים, תובנה אחת, פצצה,
והם שוחררים לצ'ונט. סיפור אחד על אבשרגי. אני עכשיו חזרתי, הייתה לי הרצאה באיזו ישיבה בבני ברק, משם נסעתי לתל כביר להרצאה של קירו, והיה לי חצי שעה עד שבאתי לפה. אני בדרך כלל שיש לי חצי שעה זה, אני הולך לבלז, ללמוד בבלז. ונקרא לידי אלון על קבולה סתירה, שני סיפורים, פצצות על קבולה סתירה. סיפור אחד על אבשרגי גשטטנר, שכולם מכירים אותו מאסון מירון, תשפ"א, וכולם אומרים עליו שמה הוא הזמר החסידי, הזמר החסידי, זה לא מדויק בכלל. הוא זה שהוא היה זמר מוצלח, זה אין ספק, כן? אבל אנשים לא מכירים את הסיפור שלו. סיפר את זה רבי אברהם מלאך, שהוא מכיר מישהו שמכלי ראשון, לא, סליחה, זה הסיפור השני. הסיפור על אשרגי זה ידוע מהחברים שלו, שמו טוב. סיפור זה כבר במבשר, כבר במבשר, בשבעה של הזה, בשבעה או שלושים כבר זה יצא, הסיפור על הרב אשרגי גשטטנר. הוא היה בחור חסידי מאוד מאוד נמרץ, סקוור, מאוד מאוד נמרץ, מאוד. ולאט לאט הוא גילה שיש לו כישרון מוזיקלי. רבותיי, הוא עלה על במות כל יום. ומי שמכיר את עולם המוזיקה, טיפה יודע שזה הרבה כסף. והבן אדם הוא חסיד, ואתם חסידים זה הם עושים מצב, אתה יודע, עושים דינר של ספרדים, זה לא זז. זה לא זז, איך הרבה יתרימו? ביטי צעימי, אתה רואה את הכסף בוכה, לא רוצה לצאת, לא רוצה, הכסף בוכה בכיס. ממשרים לה שאתה רוצה, אימי בית כאלה, נאי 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 נאי. בקיצור, אתם זוכרים, היה פעם כנס לשס גדול, הביאו זמרים מזרחיים, חי בישראל, אני בן משיח. גם החבר'ה ספרדים זה לא תופס עליהם השירים הזה, כן, זה לא תופס. זה לא תופס, כאילו, זה לא, בשורות טובות, בשורות טובות. כאילו גם בחור שלא יש אפשר, כאילו, לא, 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 לא. זה מתאים, אתה יודע, לכם אתה יודע שהבלורית עפה להם אחורה, זה מתאים ככה. לא חבר'ה, אתה יודע, שהם מאופסים על הרגליים. זה חבר'ה, אתה יודע, שאתה בכיוון שלו. מה הבשורות טובות? הגיע שלמה כהן, גם פרנקים באוויר. יש מצב, חסיד יעשה מצב, בקיצור, זה לא שספרדי לא יפה, זה מאוד יפה, לפני השנה, דברים כאלה, זה לא יפה. לא, אני לא ממש, אני מאוד אוהב את המוזיקה הספרדית, לפני השנה, זה יפה, חבל על הזמן, זה מתוק, חבל על הזמן, אין לי יותר מרדים מזה. אבל ברעיון, זה באמת יפה, לא, אני אצלנו בתיש, מי שיודע, עושים מיקסים, עושים גם זה. אבל להרים קהל, נו באמת! בסדר? סגור. תראה, גם בחתונה של שיא הספרדים, מי מביאים, להקה חסידית. לא רוקדים כאילו, לא באים עכשיו כאילו ורוקדים כולם, הלילה, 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 כן, לא תמצא איזה ראשים אחד ספרדי כאילו, הלילה, נו, באנו, כן, לא, אין דבר כזה, מקווה מאוד. ואם יש צריכים לסגור את האולם. טוב. עשיתי חופה, סידרתי חופה על איזה יהודי שהוא בא, שהוא מתחזק, חילוני מתחזק. אתה יודע, אז כל ה... הוא אמר לי, הרב, תעשי לי משהו חסידי יפה, הוא שמע אותי באיזו חופה, זה חסידי. אז עשיתי לו כמו שאני עושה לחבר'ה שלנו, שעושים מניגונים, בחופה, וגידו, איי, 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 אוי, אוי, מיי, מיי. קיצור, דבקות, והוא בוכה, הביא דף, בוכה, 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 מה זה חופה מרגשת. אני בעצמי התרגשתי. איכשהו שם את הבת, הוא סיכם עם התקליטן לשים איזה שיר. איכשהו שם את הבת, התקליטן התחיל לשיר. אח שלנו מתחתן, דה-לה-לה-דה. פתאום דומה דרדן, נה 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 הרס הכל, אחי. אני אשמע, אמרתי לחפש רב אחר, הלכתי. איך בארבע בבות, דה-לה-לה-לה-לה, תגיד לי איך. איך לקחת את אדיץ' לשריף, תגיד לי איך. רבותיי, נמשיך הלאה. טוב, שבו טוב רבי ישראל. אבשרגי הזה היה נמרץ, והייתה לו הצלחה מסחררת. וחבר'ה, חבר'ה, זה הרבה כסף. יום אחד אבשרגי ראה, תשמע, מה, הילדים גודלים, ואני הרבה לא בבית, והכי הפריע לו שהוא לא מצליח לקבוע איתים לתורה. הוא הלך להתייעץ עם הדיין שם בסקוור, רבותיי, אתם יודעים מה זה קריירה שבן אדם עובד כל יום, זה לא בן אדם, כל יום עובד. תחשוב, כל יום יש לך אינדיקציה פשוטה, חבר'ה, זמר נורמלי של חתונות, שמגיע לבד, כאילו בלי התסבורת וכו', 3,000, 4,000, כאילו, זה פשוט. אלה שיש להם שם יותר, 6, 7, לבד, בלי הנגנים, בלי זה, לבד. כן, הוא עושה בחודש מה שאברך עושה ב-82 שנה בכולל. עם דתות. לעזוב את כל זה על תהירי, זה ניסיון! מה שמע, אבל מה נשאר בחיים?
אתם יודעים, בעצם אומר, זה שליחות, זה שליחות, שליחות. הכל שליחות. כל מה שנעשית בכל זה, זה שליחות. תשמע, אתה שליח, אתה עובד בזה, אתה... זה נכון, דרך אגב, כולנו שליחים בזה, תורת החסידות, שכולנו שליחים בעולם הזה. אתה שליח, להאיר את האור של השם יתברך בעולם. זה ברור. אבל לא כל אברך חפש, כאילו, אל תחפש בכוח שליחויות. אתה במקורת, אתה בבודקי של המשלוחנים, ובבית מדרח, מה אתה מחפש? אתה החליט החלטה במכה אחת, שהוא עוזב את הכל ונכנס ללמוד. שהם לא יודעים את זה עליו. איך זה הגיע? מתי זה הגיע לו? שמחת תורה, הוא התחיל לרקוד שם בסגבר. הוא התחיל לפקוד. בכה, בכה, תפס מי שאמר, אני חברות אשרה, יש מצב? כן. למחורת, שהוא קיבל, למחורת. מחר את כל האולפן, למחורת. הוא קיבל על עצמו קבלה, שהוא לא שר אפילו לא בחינם, לא בחתונות, לא משפחה, לא נוגע ברמקול, שלא יהיה לצרה לחזור, ולאבד הסטטרת. אתה איזה, קבור לסטטרת. הזמר החסידי, בסדר, זמר החסידי. זה בן אדם, הוא הגיע לחוץ מהזה שהוא נפטר במקום קדוש, עלה למטיב את הדרב שם בו חי. אתה יודע, זה כוח של הבן אדם שקיבל, הוא החליט, נגמר הסיפור, נגמר, החליט, שבר, תפתרו לו, מה, לאן אני חותר? יש עוד סיפור ידוע, מפרסם, מפורסם, זה סיפור שראיתי בשם רבי אברהם מלאך, שהוא מגיד משרים מפורסם, דרך אגב, בארצות הברית. והוא מביא סיפור ידוע גם, סיפור מאוד, ראיתי כמה מקום את הסיפור הזה, בקצרה. הייתה איזה משפחה שהנאצים הגיעו מאח שימם, ורק הבת ניצלה, היא נשארה אצל הגוי מגיל 12, והיא ניצלה. הגוי, אמר שימו וזכרו, שמע שהאבא נרצח, התחיל להתעלל בילדה, מכות, שפחה, היא לקחה את הרגליים, שלה ברחה ליער, ברחה ליער, תפסו אותה, קציני אס-אס. תפסו אותה, אמרו לגברת, מה זה פה, את מסתובבת? לקחו אותה למחנות העבודה. היא הייתה חזקה, אומנם בת 12, היא עבדה, והיא עברה שם תופת וגיהנום, היא סיימה את השואה איומה ונוראה, מסתכלת במסמכים, וראה שכל המשפחה שלה נכחדה, היא היחידה שנשארה. וברגע שהיא ראתה את זה, אמרה לבורא עולם להתראות, ביי ביי. מפנה עורף, אחד לא נשאר לי במשפחה, כל מה שעברתי, זה מה שמגיע. עזבה את הדת ואת היהדות לגמרי. נסע לבלגיה, הכירה בחור שגם, שעזב את היהדות לגמרי, ומצא זו את זו, זה את זו. הוא אמר לה, תראי, את מתוסבכת, אני מתוסבך. למה אני אסתבך לבד ואת תסתבכי לבד? בואי נסתבך ביחד, משפחה סבתוכה, הסתבך שמולד. בואי. היי, מה, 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 טוב, הם התחתנו בית של גויים, חבר'ה, בית של גויים. ופתאום זה יורד. איך זה יורד? יש להם כבר ילדים שלומדים אצל הגויים, הכל גויים, בלגיה, גויים. היא החליטה שהיא רוצה לעשות טיול שורשים בקרקה, איפה שהייתה גרה, שהייתה ילדה. בא לה, אמר, טיול שורשים, אני איתך, זורם. לקחו מקל, לקחו תרמיל, בואי תהיה לגליל, בלי שום קשר לייצק. והלכו. מגיעים לשם, והיא מגיעה לשוק של קרקה. היא מגיעה לשוק של קרקה, ופתאום התחילה לראות. אמר לה, אבל ווסן קריסט, מה קרה? מה זה זה? מה? ווסן דרייטד אין דטרקסן, מה קרה? אין דקפיץ, מה קרה? היא אמרת לו, אני רוצה לקנות את השולחן של המוכר. אותה הם מסתכלים על השולחן, היא אומרת לו, מה אתה לא רואה? השולחן של המוכר זה קריחות של דפי גמרא, של גמרא. זה קריחות של ש"ס. אמר לו, בסדר, נו מה? אמר לו, הוא לא שם, קריחות של ש"ס. מנית לי עכשיו הרבנית, קרקשת, מה אכפת לך? מה אתה עושה? אמר לו, שמע, היא מכוערת. אמר לה, כן, היא מכוערת, מה את אומרת? כן, זה השיחה ביניהם, כן? מה עם אח שימך, מה? אמר לו, שמע, חתיכת חונדולה. אני רוצה... את השולחן, מה קשור? הוא אומר, אני מזהה את זה, זה הקריחה של הגמורה, של אבא שלי היה לומד בלילות. אמר, טוב, נו, יש לך שריטה, בסדר, נו, בסדר. הוא אמר, בסדר, יש לך שורשים, בסדר. הוא הבין שהם רוצים משהו אחד, אמר לו, אתם רוצים, קנו את כל הדוכן. איתו ביחד, כאילו, סודני מתנה לבית. היא בכתה, ואתם יודעים שאישה בוכה, הבעל לא יכול עליה. אין, היא בוכה, נגמר. מה, תבכה גם אתה? הוא קונה, ואחרי זה, בנועם מסביר לה בבית למה אסור לבכות ברחוב. עושה שמשהו בכיוון של העיניים, שיותר לא יכול לבכות. גם שירצו.
בגיצור, מוריי ורבותיי, מה יש לך? קנינו אליהם כסף, מה קרה? אומר לו, שב, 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 יבחוש בשלולית, שב, שב, ארבע ערבה, שב, שב, גוזל בלי תרנגול, שב. גם לפני השואה היינו משפחה מאוד מאוד מרודה וענייה. לא היה בקושי פרנסה, אבא היה הולך הפרנסה, היה חוזר גמור, אני זוכרת שהייתי רואה את אבא שלי לפני שהייתי הולך לישון, גמור. ראיתי את אבא גמור, עייף, תלאות החיים, קמטים על פעמים, קיצור אבא. היא אומרת, אבא, שהייתי שם את הראש, כולם מרדבים, פתאום הייתי שמע, תנו רבונו, יא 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 יא, הייתה שמע, זוגתי גימורי, אומרת הגימורי. היי של הטייספס, איי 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 איי, מחלוי גס בין הבייל, רוב... היא אומרת, אני זוכרת כל לילה, כל לילה. הייתי בעלם, איך אבא שלי הסובל הזה, מקבל כזה אור, שוכח מהחובות, שוכח מכל מה שעובר עליו, מתלאות החיים ובעיות הזמן. ופשוט מרים את עצמו בשמחה של 3-4 שעות עיריות. ימד ימים שלא הייתי ישנה עד אחד בלילה, עד שאבא לא שם את הראש שלו לישון. פתאום אין עייפות, אין כלום, אבא מרים את כל הקו הטפחים מעל הקרקע, את כל הבית. והבנתי שבתוך הקרחים של השס אין שם אותיות, יש שם חיים, יש שם תעללי חיים, שם זה בחיים מתים. רבותיי, היא ישבה כל הלילה עם הקרחי שס האלה ובוכה ומורידה דמעות. בבוקר אמרו לו, תשמע חביבי, או שאתה חוזר בתשובה, או שאתה חוזר הביתה במונית. תהל, אני רוצה לתת נקמה, ימח שמם וזכרם שניתקו את הגמרא מאבא שלי. אני רוצה שהילדים שלי, הנכדים של האבא הזה, הם ילמדו בגמרות של האבא הזה. הוא ראה שאין לו ברירה, לא היה מוניות. דרך אגב, אני לומד אתכם, אני לומד אתכם. זה נקרא לשחק ברגש, כן? זה סיפור די מרגש, נכון? אז כאילו, אתה נהיה כזה רציני, עושה פרצוף זה, וזה רגע, אתה יצא, הורס את הכל, כן? זה נקרא... שחק ברגש. זה יפה. הייתי בסמינר, סמינר של... שכמה מרצים. אז היה איזה מרצה אחד שהוא דיבר על דיוק בחיים. אדם צריך להיות מדויק, אחת אטמוספירה מדויקת. אז הוא דיבר על דיוק, הכל מדויק. ואז הוא אומר, כל משל את הרב גלאזר. הרב גלאזר הוא גם סוג של דיוק. הוא קובע מתי צוחקים, מתי רצינים, הוא מדייק בדרך. אז אהבתי את ההגדרה. בקיצור. רבותיי, סוג של דיוק. שימו לב טוב, ככה הגדירו אותי, חונדול. לא, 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 אחלה, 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 באמת אחלה, אחלה, פרגן לי, לא פרגן, זה היה פרגון, די, למה חונדול? חונדול זה טוב. יש גיבלד ויש גיבלדי, כן, חונדוליג. טוב. היי, רבו ישראל, ישבו טוב. אני שואל אתכם, חברים יקרים. אבא הזה שהוא למד. הוא עושה, שהוא הנה המסר, עכשיו המסר יורד. שעה? 1:29. והמסר כבר יורד, חבר'ה, לקראת סיום, לקראת סיום. צועדים לחלק השני כאילו של הסיום. הרב ישעיהו גרינשפן. אבא זה חלם אי פעם שהכוח של הניגון הזה, של הגמורה הזה, יחזיר אנשים בתשובה מהזרע שלו ככה ותראה, יהפוך משתמדים גויים מסכנים ליהודים בחזרה. חברים יקרים, פה תמון היסוד, שבו טוב. מתן תורה, כתוב, משה קיבל תורה מסיני. אז כולם אומרים, מה הכוונה מסיני? ענווה של משה רבנו, עיין ותן. כן, משה רבנו קיבל תורה מסיני. מה זה קיבל תורה מסיני? הוא מסרה ליהושע. מה השם של כבודו הזכיר לי רבנו? הייתי נפשי ביבניאל, אהוב ליבי. כן, הרב עמית היקר. אם אני נותן לך עכשיו משהו, אתה רוצה לתת את זה לכבודו, מה השם? דן כהן, או, הרב דן כהן, הרב דן כהן. תנו לו כפיים לרב דן כהן, אז רבותיי, הוא חיבר את הספרים על מוערש. איי, איזה ספרים. מה אחרי איזה ספרים, אני מתענג עליהם, חבל הזמן. יש לי ספרים שאני ישן איתם בלילה, בדרך כלל של צדיקים, אני עובר הרבה, ובפרט של צדיקי הזמן. זה החלקים של כבודו, משהו, משהו. וגם ביקשת שאני אכתוב מאמר ולא כתבתי, כן. כמו, אני מדייק, הוא אומר, כן, הוא, כן, אני מדייק, מה זה מדייק, חבל הזמן. טוב. רבותיי, שמעו טוב. אני נותן לה רב עמית
את, הוא נותן את זה לרב דן כהן, נכון? מה זה משה קיבל תורה מסיני? הוא מסרה! מה זה מסרה? קיבל, נתן! מה זה מסרה? מי מוסר דברים, חבר'ה? מי מוסר דברים? מי שלא שלו, מי שלא שייך. מי שלא קיבל, שליח. הוא, שליח זה לא שלו, הוא לא קיבל, הוא שליח. אז למה משה רבנו, משה קיבל תורה מסיני מסרה ליהושע? מה פשוט? שאלה יפה נכון של הברורה? אומר הברטנורה, משה רבנו הרגיש שהוא לא קיבל כלום, ענווה, הכל בענווה, אני כלום, אני פשוט שליח פה, סידרתי קצת את הכדורים פה, לא יותר מזה, כן, שליח, אני שליח, אני קיבלתי מהאוויר הלאה, איזה ענווה, זה פשוט אחד, אחרי הוא מסרה ליהושע, משה רבנו בענווה שלו. הרב גלזרוב אומר פשוט אחר, שמשה רבנו היה הראשון שעמל בתירי, ואמר לו, יהושע, קימרן, בינג'ה, בוא פה, אתה יודע, התירי הזאת, אי אפשר לקנות אותה רק על ידי מסירות נפש. אי אפשר ללמוד תורה, לפצח גרעינים ולאכול בוטנים, ולבדוק קשי ומתולעים, אי אפשר חביבי. אפשר מדי פעם. אבל אתה לא יכול לבנות על ככה תירה! תירה זה באום על התירה! מסירות נפש! לכן הוא אמר לו, משה קיבל תורה מסיני, ומסורו! מסירות נפש. פשט יפה של הגלזרוב, אחד הצדיקים. אבו ישראל, אבל חשבתי לי, אני הקטן. על אותו אחד הצדיקי שם. שחשבתי לתומי, יש פה הרבה יותר עומק. אני רב כזה תימני. הרבה יותר עומק בהגדורף. יש פה הגדורף עם הרבה עומק של אפילו הרב ברוך בער שעשי ישיב שער והיה לו גם נייק ער לא חלם על זה, ככה לקרקר. בקיצור. תשמעו טוב רבי, זה אפשר עצמאי, יש לי פשט פה, מה זו? הגמרא אומרת בשבת, טוב, תודה שדיברנו עליו. למה נקרא סיני שירדה סיני לגויים? תדעי פעם אחת, דברי חיים מצאן, תתפלל, מה יריב? דברי חיים מצאן, שם מתפלל, זה היה אש! עד כדי כך ששאלו, איפה הוא חז? אמרו, הוא חז, ובערך דוביד. אז שאלו, ויברך או דוביד? עד כדי כך, והיה אש, אש! והוא היה מתפלל, וסיפרתי לכם פעם שהיה לו בעיה ברגל, הוא היה דופק על הרגל הרבה, ונפתחים לו התחבושות, ויורד דם, הוא היה דופק, היה מגיע לפסוקי דזמרה, דופק על הרגל. יום אחד הרופא בא לישיבה, אמר לה, ראשי, ותגיד לבחור חיים כמצאנס, תגיד לו שכשהוא דופק על הרגל, שידפוק על הרגל שמאל, כי יש לו שם תחבושת עם פצע. הוא אומר לו, הבחור שאתה מדבר עליו, שמגיע להודו, אפשר לדבר איתו. ברוך שאמר, הוא כבר לא מבדיל מה זה ימין, שמאל, שמאל, ימין. הוא כל כך חם להשם, הוא לא מזהה מה זה שמאל, ימין, ימין, שמאל. והוא, הדברי חיים מצאנס, עשה יום אחד מעריב. ואתם מכירים את אלה שבאים לטיש? זה בפרט הספרדים. שהם לא, כאילו, לא משתתפים, כאילו, כאילו, מה שנקרא, כמו אלה שבאים להצטלם בכותל. צלם אותי מתפלל רגע. כשהוא לא שם לב, הוא עושה כאילו דוגר. כאילו, כמו איזה באפס שיושב על הפרוחיו. צלם, צלם אותי בכותל. הייתי במירון, ראיתי איזה חכם להתפלל, בוכה וזה. ואז הוא אומר, טוב, בוא נתחלף. רבותיי, מה הולך כאן? קיצור המתפלל! אתה מזכיר לי, היה זה אחד. הגיע פעם אחת למניין של ליטאים. והוא בקריסמה, היה לו קצת בלקנים בהפתעה. ההיא, באלף. הוא התחיל, ואהבסו, ואהבסו, הוא שומע אחורה, ששש! אמרנו סתום, נו, ואהבסו, זה ששש! הוא אומר בלב, מה הוא רוצה מנהיום אחורה, המשוגע הזה, מה הוא רוצה? אני אגיד בשקט, לא צריכתי להגיד בהפתעה. ואהבסו, ששש! ואהבסו, ששש! פתאום הוא אומר אחורה, ששש! ששש! שמה? גם הוא תקוע בקריאות קודמות, כן? תשמע, אתה עברת תחנה, אני עדיין תקוע במסוף, אופלק. אופלק, אופלק, איזה הגדולת. טוב, שימו לב טוב. רבותיי, אז הוא הגיע, אני אוהב את הספרדים שבאים.
מי זה האדמון הזה, תגיד לי? מונה, הוא לא מתבייש לאכול ככה קיגי ליד כולם? מונה, הלו, הלו, תשאיר משהו, כפרה עליך, תשאיר משהו. תשאיר משהו, תראה, בונה גם את הקיגי לשני. בונה, תשאיר משהו, כפרה, למה מביאים רק לו? אני לא מבין, מה, בגלל שהוא רב? שמע, אחי, זה פרוטקציות. מה, בגלל שאני פרנק? זה אפשר לעשות משהו טוב מזה, כן? זה אני מזהה פה, מריח כאן איזה פרפירה. נראה שהוא פרנק. עד כמה הוא פרנק, הוא לא מבין. למה הרב לא גובר? איי, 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 יש לי הרבה סיפורים לספר לכם על תשעים, אבל בזרות אחרת. הוא גמר לי את כל התפוחי אדמה. זה יפה, לגמר צריך לספר, זה חבל הזמן. יש לנו כותרות, עשינו תיקיות. במשך השני יש לנו כבר תיקיות, יש דבר שאולד. כן, אתה נגב עליו, אני מנגב עליך חצי שעה, כן? ראית את התיקיות, עושה, אתה תדבר כבר. תכם יקראו ואני אהנה. או, באמת, שימו לב, רבו יישאי טוב טוב. הוא ראה אותו עד דבר חיים מצד, מסתכל עליו ככה. אז בעדינות הוא תפס את היד ותהיה לי טוב, תהיה לי טוב, תהיה לי טוב. השאיר אותו בחוץ וחזר להתפלל. אף אחד לא קלט. הוא אמר, כבוד רב, למה הרב הוציא אותי? הוא אומר, לא, אתה מכיר אותי? אני כולי ככה בוער. ואתה כאילו ככה... תשמע, לא כואב לו אגב, אחי. זה אלוקים שונא. הייתם בישיבה שהייתם, אמרתם, רבותיי, מי יותר מסוכן? בחור אפתי או בחור עם אייפון? שתי מסוכנים אותו דבר. בחור עם אייפון יכול להפיל אותך לשאול תחתית. ובחור אפתי גם יכול... מי זה בחור אפתי? הוא הגיע עוד פעם שיעור. יואו, גם הרב הזה, שיהיה ברגע. שיהיה בריא, גם הוא צועק, טוחן במוח, יואו. הולך לישון, אחי. ואז הוא מכין את היד. מי יושן ככה להכין את היד? ליטאי, ואיך חסידים ישנים? לא צריך להיות, יש לו כרית בובנט ומיטה כזה. וספרדים, איך ישנים? שתי כיסאות, שתי רגליים אפורות. חונק את כל העם, משתבח שם אולי. למה לא זכות הרבים? למה תשאל לבד? זכות הרבים, בעצה ויסבר, למה לא? רבותיי יקרים, אז אמרו משמע, משעמם הרב הזה, משעמם, והמשגיח יהיו עוד פעם זה, אין לי כוח. הוא צועק אלול בתמוז. יש על כוח. אין לי כוח. עכשיו מה קורה? הבחורים של הדורים, שמע, לאט לאט, תגיד לך מה, כששומעים איזה משהו על מישהו, זה נכנס בסוף. אתה אומר, בוא נע, שיהיה בריא, הוא חופר, הוא צועק, ופתאום רבו, הבנתם רבו איזהי! בוא נע, הוא צודק, הוא חופר. זה נכנס. הבחורים האפתיים האלה, אוי ואבוי, אתה יודע, שבים כולם בקריאות האלה? כולם שבים שרים ככה בשבת? כל מכה דבר בשביק, הוא לא עבוד להם, רגע, רגע. תשאיר, שיר, איי, איי, איי. לא יותר מחצית הכאולה. יבש היה כנגב. פה ירדה שנאה. איזה שנאה ירדה? לאנשים אפתיים? שמתן תורה היה קולות וברקים. כתוב שם בגמרא שכל אומות העולם באו לבלעם. בלעם, בבא ג'ונם. מה זה? וח וח מכונם סעדם חולדם משמיים בומבה במוח. מה זה? כמו פטישים בגולגולת. מרגיש פטיש בגולגולת, בבא? כאילו, מה זה המבול הזה? שם המבול בא לעולם? בלעם בדק, כוח ראשונה, כוח ראשונה. אמר, לא, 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 חבר'ה, זה לא מבול, תרגעו, תרגעו. תראה מה, זה אזרחי ישראל. אמת, היו קולות, ברקים. אבל עד שלא נחזור לימין, זו עדיין לא תורה. שנחזור לימין, חבריי, ידידיי, שברשותי. כאילו, אין לי גאווה שברשותי, עמיתי וראי שברשותי. אז יהיה מתן תורה. מבול לא יהיה, אני מבטיח. טוב, מבול לא יהיה.
בילי! גלג בילי! בילי הדבילי! תגיד לי, אדון בילי, אז אם זה לא מבול, מה זה? אומר להם, זה... תורה, מלשון הוראה. הוראה אישית, גם הוראה לאומית. אז לכו להצביע. ואתם, בנט וחבריו, לכו הביתה. זה רק מתן תורה, נבהלנו, בבא, שונה. חשבנו זה מבול. זה רק מתן תורה, טוב שיש לי בריאים, בסדר, ולכן חיצו אותי. ירדה שנאה, בוא נהיה חתיכת בטטות. הלו, הלו, מה זה רק תורה? תלכו תראו מה קורה שם. לא, דוב, שיהיה לדוסים. אתם יודעים פעם אחת שאלה, זה מסקי לך, אתה יודע, מלכון וסרמן. למה חרדים חיות? למה הם חיות? גם הילדים שלהם חיות. חיות, חיות הקודש, אבל חיות. מה לא, אני אגיד לך, שם אתה נתיך. אנחנו חרדים קמנו, וכל הילדים, חבר'ה, רבו יישא, סיכוקים, בואו! כל הבני ברקים רצו לדעת מה קורה. וככה קיבלנו את כל התירה. אתם, המסכילים, קמתם, you give, הקיצנה. הקיצנה. כל רעמים בשמיים, ייתכן שיש דברים מעניינים, לטבש את סנדליך, שרק את שפמך, שים את כיפת סוגותיך ובוא איתי, בגלי. בלי הכללות, כן? אומר, ואתם הגעתם בסוף. קיבלתם את המסכתות האחרונות שבש"ס, מסכת דרך ארץ. יש בסוף הש"ס, מסכתות, מסכת קלה, מסכת זה, ספר תורה, יש את המסכת דרך... אתם באתם, קיבלתם רק דרך ארץ, אנחנו קיבלנו את כל התורה. שנינו של רבי חנן וסרמן. רבותיי, אני רוצה להמשיך שנייה אחת. תסתכלו מה קורה שם, יש פה קולות ברקים, מתנתרה. שיהיה להם לבריאות, למה להפריע להם? תהנו, תרי"ג מצוות, שיהיה בהצלחה. כאן ירדה שנאה לגויים, למה לא בדקתם מה זה תרי"ג? רבותיי, וזה ירדה שנאה לגויים, הר סיני על שם שירדה שנאה לגויים שלא מתלהבים מתרי"ג, וואי וואי וואי. וזה בעצם כל היסוד שלנו היום. היסוד שלנו היום זה בחור יושב בישיבה ועובר ניסיונות ועובר קשיים ועובר קשיים אבל הוא לא יודע להעריך מה זה דקה אחת של תרי"ג לכן הוא לא עומד בניסיונות כי ברגע שבן אדם יודע נחילה איפה הוא אוחז ואיפה הוא נמצא מה הוא מייצר שהוא עומד בתרי"ג רבותיי רוב הניסיונות היורדים אתה יודע למה? כי היית מבין שאתה בדרגה גבוהה פשוט אנחנו מחזיקים מעצמנו מה אני לא מהצד בסדר א' בסדר, בסדר ב' אתה פשוט לא יודע מה זה ללמוד. אם היית יודע מה זה ללמוד, לא היית מזלזל בעצמך. בגלל שאתה מזלזל בעצמך, אז אתה אומר, שמע, אז אם יש פה סמארטפון, אני שייך לזה, כי אני לא כזה, אתה מתחוכם. אתה לא יודע להעריך תרי"ג. רבותיי היקרים, אפילו שעה של תרי"ג, דקה של תרי"ג, צריכים לדעת להעריך ולהתלהב ממנה. כשאתה תתלהב, זה יעלה בסולם המעלות, ואז לא יהיה שייך לעשות עבודה. יש פה משמעות היסוד. רבותיי, היום נפטר הגאון הצדיק הרב אורי זוהר. חבר'ה פה צעירים, גם אני הייתי צעיר מאוד שהוא חזר בתשובה, הייתי ילד. אבל אני זוכר את ההתחלה. רבותיי, הבן אדם הזה לפני 24 שנה, חשבנתי את זה, הוא עשה סיר, הוא חזר בתשובה, אתם יודעים מה אנשים חוזרים בתשובה? תוך שנתיים הוא כבר נהיה רב. ואין מה לעשות, זה הדור שלנו ככה. זה הדור שלנו ככה. והם מקרבים, יש להם מתק שפתיים, יודעים קרב מצוין. ורואים בעלי תשובה היום בימינו, שנתיים וחצי, שלוש בכולל, הוא נכנס נהיה שטייגניסט, לומד טוב את החומר, הוא מתחיל לדבר, יפה. ועוזר, מראים צעירים, זה נפלא! הרב אורי זוהר היה עושה את זה בד בבד עם עמל התרי"ג, אבל איזה עמל התרי"ג? לפני 24 שנה אני זוכר שהוא עשה סיום ש"ס בפעם ה-21. סיים 20, לפני 24 שנה הוא עשה סיום ש"ס בפעם ה-21. הוא היה שקוע בלימוד
ברמות שאי אפשר לשאר ולתאר, ודרך אגב הוא גם נפטר על ידי, בלימוד. גיל 87, זקנה וגם שבע, מתוך צלילות הדעת. והוא עשה חיל. ואני אמרתי לכם פעם בשם הרב יוספי, שהרב יוספי אמר, שאם יגידו לי רב יוספי, מי אחד מעל הבדבב שאתה מכיר? אחים יקרים. הרב אורי זוהר, אמר רב יוספי, הרב אורי זוהר, זה אחד מעל הבדבב, צדיקים. השם אור, אורי, השם אור בכלל זה בעל הבדבב. בקיצור רבותיי, למה דבב צדיקים? ואז הוא אמר, תשאל אותי למה, כל היום לומד בלי הפסקה. מזכה את הרבים, מחזיר אנשים, רבותיי. היום שמעתי ש... זה שאחד אחד העוזרים שלו שלמד תוך עבור את ה-32 של גבלד, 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 גבלד. זיבלד, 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 גבלד. חפץ עוד אחד שהם למדו הרבה עלינו חברותה. חפץ זה עבוד, הוא אומר, אני הולך בהלוויה ובוכה, לא היה לו ריזואר. אני בוכה על אלפי אנשים שאני רואה, ואני זכיתי לראות אותם עם אורי זוהר, חילונים גמורים, קיבוצניקים, שמאלנים. היום אני רואה אברכים צועדים במשפחותיהם. אומר, ואני לא מדבר על עשרות ולא על מאות, אלפים. אומר, אני בכיתי בהתרגשות, כאילו, לא הספקתי לבכות על הרב אורי זוהר, כמו שבכיתי על ההתרגשות, תראה כמה אנשים הוא החזיר בתשובה, אלפים, הוא הפך אותם לבני תורה. אתם יודעים מה זה להגיע לשמיים, חבר'ה? אלוקים. אני, כן, אני היחצן שלך, יראו לך. אברהם אבינו של הדור, הכניס תחת כנפי השכינה. רבותיי, עוד משהו קטן, רק תראו יוספי רגע. יוספי אמר, ואתם יודעים, כתוב בגמרא, מסכת ירמיה, דף פ"ו, שכל העבירות הופכים לזכויות אם אדם עושה תשובה מאהבה. ואז רבי יוספי אמר, והיו לו הרבה עבירות. אתם יודעים מה היופי פה? הוא לא חזר בתשובה מאיזה אסון שקרה לו. הוא חזר מתשובה מסי, זה נקרא הברנצ'ה. הוא היה בטופ. אתם יודעים, אצלם בעולם האומנות, כמה שאתה יותר משוגע, יותר קריזמט, יותר אהדה. אנשים אוהבים משוגעים. כשאתה יותר משוגע, לא משוגע כבר לבשרי, כוונה מופרע, זה נקרא מופרע. הוא היה עושה דברים הזויים, הזויים. הוא היה מספר אחד, מספר אחד. ולהיות בטופ, כסף, כבוד. מה זה? הוא היה מנהל את האישיות של הטיפוס הישראלי. אתם יודעים מה זה? היו בונים אישיות לפי הטיפוס שלו. אתם יודעים, הומור זה כוח. הומור זה כוח. אתה יכול לנווט אנשים לפי הומור. שמסתלבטים על דבר מסוים, בן אדם לא רוצה לעשות מה שמסתלבטים על דבר מסוים. אז בעצם הומור זה מוזר. שמסתלבטים על דבר אחד, הבן אדם, אחר הרב שלום שלדון היה אומר תמיד, שמחים בצאתם, אמר לי זה היום החתן של הרב מפרמשלן. אמר, שמחים בצאתם, ששים בבואם, עושים בהמה, רצון קונם. אני הייתי היום במקווה, פתאום אני שומע הכל מוכר. החתן של הרב נכנס עם הכל הלשון, עם הדרשה של הרב גלזר. שמעתי כל מוכר, שומע את הכל של הטרקטור. אמר לי, שתהיה בריא הרב גלזר, אני לא יכול להיכנס למקווה. עכשיו, לא יודע אם הוא עשה את זה בשביל לפרגן לי, הוא ראה אותי שיכול להיות, הוא איש כזה, מה זה, אתה רוצה צדיק, תלמיד חכם, וגם הוא בעצמו כזה יודע ככה להעליב את הקהל. אז הוא יכול להיות שהוא פרגן לי, יכול להיות שהוא עשה את זה בראש, הוא ראה אותי, חס ועשה, אבל לא משנה, ואז הוא אמר לי, הרב שלום פדרון אמר, שאני שומע אותך הנסיעה, הרב שלום פדרון אמר, שמחים בצאתם, ששים בבואם, עושים בהמה רצון קונם. הוא אומר שהמרצה יודע לתת הומור, כמו שרב שלום יודע לתת. הוא אומר, שמחים בצאתם, ששים בבואם, אבל באמצע הוא מכניס כל החומר, עושים בהמה רצון קונם, איזה יפה זה. זה חזק. אהבתי את ההגדרה. חוץ מההגדרה של המדויק, של האודי הגדיר שאני מדייק, זה הגדרה יותר חזקה, לדעתי, שתי מגדרות יפות. בקיצור. הדברים למי שנאמרו עליהם. איי, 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 אני הרגש כולי, אזרחי ישראל, תודה רבה. רבותיי, בקיצור, שאורי יצאו ארבעה עם ציציות פתאום. דרך אגב, כולם מכירים את הסיפור שלו, חזר בתשובה, שאל שאלות. טוב, ותכף אני אתמקד ברעיון של אורי זוהר שקשור אלינו גם. אבל דרך אגב, שהוא חזר בתשובה, אנשים חשבו, תראה עד כמה הוא היה מופרע במחשבה שלו. אנשים היו בטוחים, היו דיברו על זה כמעט חודשים בטלוויזיה, שהוא עושה סטנדאפ על הציבור החרדי והוא מסתלבט. ולכן הוא משחק אותה עכשיו איזה כמה חודשים חרדי, כי הוא רוצה להסתלבט על הציבור החרדי. מי שגר בבתי העם היה שלט גדול, אחרי כמה חודשים שראו שהוא באמת דתי,
הם רשמו בשלט ענק. טוב, אורי זוהר, אחרי הכל. אחרי הכל. גלה לנו את הכל. איך עזבת את הכל? עוד פעם. אורי זוהר, אחרי הכל! גלה לנו הכל! איך עזבת את הכל? הוא מכר את הבית שלו וחילק את הכסף לצדקה. זה בעל תשובה שהפך, כמו שכתוב ברמב"ם, מהקצה לקצה. אתה יש לו סרטים שהוא עשה, שהוא לא אהב את הסרטים האלה אחרי שהוא חזר בתשובה כמובן. הוא קנה בכסף מלא את כל התקליטורים. אז זה היה, זה לא היה דיסקים, זה היה הווידאו, זה היה קלטות כאלה גדולות. הוא קנה בכסף מלא, רבותיי, ממון רב, שלא יישאר זכר לעבירה שלו. והוא התחנן, שלא יראו את זה. והיום המטומטמים בטלוויזיה, שמעתי, שמו קטעים שלו. הם מפגרים אלה, תאמין, איזה מטומטמים, כל הראש שלו מדבר. אלה, כל הראש שלו מדבר לחבר'ה אלה. טיפה. רבותיי, שימו לב טוב. נפטר איזה שדר כדורי ספורט, עשו עליו יום הספדי, הוא היה משדר, איזה דרגות. מה היה? זה מוסר לזה, ורוב את זה מוסר לזה, וזה את זה, וזה את זה, והשם מזרוח על שמיים בירים, עדיין אין שערים רבותיי, אין שערים, הוא מוסר לזה, איזה, דוני, איזה, אתר, גול! פי, איזה דרגות. שמח על אישות הדעת. מה זה שני? הוא מוסר לזה, מה? אני אומר לכם, אני אומר לכם, החבר'ה אלה מחזקים אותי, החבר'ה אלה. אני לומד מהם מלכות טמטום, הלכה למעשה. כמה צריכים להודות להשם, שמחוברים לתורה, זה רבי יוסף שעשה סעודה. להודות להשם שאנחנו לא שהבדיל לנו מן הטועים. הוא הייתי היום, יום, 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 יום. מה הייתי? בישיבה שהייתי, היום הקדמתי, זה 5 דקות. הרב אמר לי, הרב, הקדמת השם 5 דקות. פתחתי ספר להתעדן בעבתיך. טוב, ואלוקים מגלגל לי סיפורים, פום, לפרצוף. רב חיים גנבסקי היה בברית מילה של בעלי תשובה. אתם יודעים, רב חיים גנבסקי שהיה בא לברית מילה, זה לא כמו סדר, יש אנשים שהם אבא, מה? אתה יכול לשבת סנדק על הבן שלי? כפרה עליך, איזה תודה רבה, נשמה. אני מתרגש כולי, מתי הברית? אבא, תחשבן, נולד היום. אז מה צריך להביא כפרה עליך? תלית, כן. יופי, אני גם אתמול במקווה, וואו, אני כולי... הוא סנדק, הוא מספר את זה בשמונה ימים, שהוא סנדק. סיפר את זה לסנדלר שהוא סנדק, סיפר את זה לחיידק, סיפר את זה לברדק, ההוא שם, סיפר את זה לכולם. הוא עומד לי פה על הפה, כן, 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 כן. שמחה באהבה. נגיד זה רבי ישראל. טוב, רגע, הסנדק, רב חיים, הסנדק ההוא. ואז הוא יושב על הכיסא, לא יודע אם ראים את הפעם, זה אחד שלו, מכבדים אותו סנדקות. שם את הטלית ככה עד הידיים, מתחיל לברך. עכשיו כל אחד דבר אותו, אחי, מי יוצר אור עד אלון שומח. למד את הפסוקים בעל פה, ההוא בא מסכן לקבל ברכה מהעין עימות, חביבי, תופס לו את הראש, למד, עכשיו תורא אנשים כאילו יוצאים מתחת הכיסא ומתחת, אתה יודע. עכשיו נגמר האנשים, אומר למלצר, בוא, בוא, מלצר, בוא קבל ברכה, בוא. בוא, תקרא לבוא, ספר הבוא, עושה בבית, תקרא לו, יש פה סנדק. הוא לא קם מהכיסא. אבל רב חיים גנייבסקי, חברים יקרים, זה כבוד התורה. הוא יוצא מהכיסא, אמר בועה, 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 נגמר. הייתה ברית אחת שרב חיים קניבסקי לא רצה ללכת. ברית של בעלי תשובה. מה היה שם? בעלי תשובה היה ברית, ואז זה בעלי תשובה קריא את השירים של בעלי תשובה, מה הם קריאים בהתחלה? ותאר לי בנו לעובדך באורגינל. מה זה באורגינל? מה באמת אחי? באוסול, לעובדך, באוסול. אחלה טלנט אני. ועוד ברוך הוא, אז הם שרו ברוך הוא אלוקינו, אלוקינו שבראנו לכבודו, ברוך הוא אלוקינו שבראנו לכבודו.
ואיתי לבנו מהינתו היא ונתן לבנו תרס אמס ואיתי לבנו מהינתו היא ונתן לנו אוי תרס אמס וחיית אוי נעתה בתוכנו איי וחיית השם אלוהינו, אוי שבראנו לכם עבודה, אוי ברוך הוא, אלוקינו שבראנו ועבדי לנו. מה קורה פה, מה קורה פה, חלש רואה, מה קורה? כל הפעם. ועבדי לנו רצה לצאת משם. אמר לו, כבוד הרב, למה? הוא אומר, תכף שרים את זה. אמר לו, הרב, למה אתה רוצה לרדת? הוא אומר, תכף איך הם מדגישים, ויבדי לבנו מנתוים. הוא אומר, תכף, רב חיים, רב חיים היה קר רוח, ידוע. הוא לא היה עובד בהתלהב, כי בכוונה, התלהבות הכל היה פנימי. רב חיים לא היה יכול לעצור. אמר לו, תראה איך הם שרים את ויבדי לבנו מנתוים. תראה איזה יופי! יפה כל כך שבן תרא יודע, בעל תשובה, שחזר בתשובה, יודע שהוא מצא את העושר האמיתי. זה היה הרב אורי זוהר. ואני פעם אחת עמדתי על הנקודה שאני עכשיו אגיד לכם. זה ממש קשור אלינו, הר סיני, שירדה סיני על הגויים, על האפתיות. חוסר ערך, יאללה, טוב, למדתי, מה את בזה? תורה, שיהיה לנו לבריאות. אמר חבר של אורי זוהר ואריק איינשטיין. אני אומר אורי זוהר, הכוונה שהוא היה אורי זוהר, לפני שהוא נהיה הרב אורי זוהר. היה להם חבר משותף. שאלו אותו פעם באיזה ראיון בתוכנית טלוויזיה. אתה הכרת את אורי, אתה הכרת את אריק. למה לדעתך אורי חזר בתשיבה ולא אריק? דרך אגב, אריק ואורי מחותנים. שתי בנותיו של אריק איינשטיין נשואות לשתי בניו של הרב אורי זוהר. ואריק איינשטיין, שהוא אדם יותר, הרבה יותר מתון מאורי זוהר לפני שהיה הרב אורי זוהר, הוא נשאר כל החיים שלו, פרווה. גם השירים שלו, זה לא כמו של אורי זוהר, שהכל וואו, מדלדל. היו לו שירים כזה, אתה יודע, שבת בבוקר, יום יפה, עם השותה, המון קפה, אתה יודע, כל שבת, קפה, מחלוקת הפוסקים, אתה יודע, בשינות רציפי, בשביל הר הקליעה, בסדר, אז הוא לא מחמיא את רב לזר באמת, בסדר, מה קרה? אבא קורא המון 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 עיתון, בסדר, יש את הרדיו טוב, אבל יש מתירים כי זה... יש מתירים כי זה חרדי, כאילו, בסדר, זה תמונות של רבנים, בסדר, את כל הש... וליקנו המון בלון, גם בזה יש מחלוקת, לקרות משה, אם זה נקרא, נקרא, בואי נה או לא בואי נה. כל השירים של אריק איינשטיין זה מחלוקת הפוסקים. חבל הזמן, אם אינני טועה גם, מנגו, בננה ומלון, דבש, וקינמון, פופ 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 בייב. זה השירים. על מנגו, תשמע אחי, התחזקתי. תשמע, בננה והמלון זה שילוב חבל הזמן, כן, כן. מעדיף לאכול צימס אשכנזי, חלילה. לא, למה חלילה, אני אוהב את זה. היי, רבי ישראל. ובסוף אריק איינשטיין נשאר עם שבת בבוקר יום יפה ואפונה וגזר. אולי זה לא הוא, אפונה וגזר, יש מחלוקת באחרונים פה בראש, מה, מי זה? צריך לבדוק ברשות. רבותיי, למה אורי זוהר חזר בתשובה? אתם יודעים מה התשובה? הוא ענה, אני אגיד לכם שאורי זוהר, גם שהוא היה חילוני, כל דבר היה מפריע לו. אומר, אורי זוהר הגיע יום אחד למקום כמו בני ברק, ככה הוא מספר. וראה שם את הפחים, הוא התעצבן, מה זה? אתם יודעים, בבני ברק, כל הפחים זה כמו הבדלה. כל עיר שלא נשבר בטיטולים כמיים,
לא רואה סימן פמפרס. אין לה כוח ספיגה לעיר. אתם יודעים, רבותיי היקרים, אתה הולך בפליפ, אבל אי אפשר להגיד צוקים בבני ברק. אי אפשר. אין להגיד צוקים בבני ברק. רק אמר רבי מימים, כולם רזקת. רבותיי היקרים, אורי זוהר הפריע לו, שאורי זוהר... התחלתי לחשוב עם עצמי, רגע, רגע, חיים, הנאות, הנאות, אוכל, אוכל, כסף, כסף, זה אוכל, אוכל, כסף, כסף, מלון, מלון, אוכל, עבודה, אוכל, כסף לעבודה, מלון, עבודה, חיים, חיים. אומרים לך, הגעתי למשוואה, חיים מוות. ומה עושים המוות? אם באנו לחיות, נתחיל את הדרשות של ההתחלה, איזה דרשות שהחזירו את כל עם ישראל בתשובה. למה מתים? ואם באנו למות, אז למה חיים? זה הדרשות הראשונות של הארגוני תשובה בהתחלה, בהתחלה. רבותיי היקרים, שימו לב טוב, שימו לב טוב טוב. הוא הבין מוות חיים, הוא תפס את הוויכוח המפורסם, הוא ביקש מהרב שמתווכח, שים גם את הכיפה בצד, שאם אני צודק אתה בא איתי לעולם החילוני. הוא ישב, הוא מספר, הוא סיפר את זה משהו, רבותיי, והוא הוכיח לו, באותו רגע, איך ידע מבעל תשובה? באותו רגע, חתך. הוא היה לו דייקנות בזמנים, הוא היה לומד בלי הפסקה. שנים, מהשמור את הבוקר ועד בוחר בלילה, בדייקנות, הוא החליט, נגמר. רבותיי, הרב אורי זוהר זכה רק בגלל שהפריע לו, הוא הבין ערך. הוא חשבן ערך, זה הפריע לו, הוא זרק את כל הערך שלו, והגיע לערך האמיתי. זה בדיוק מה שעלינו לעשות במתנתרי, ולא בכדי הוא נפטר יום לפני מתנתרי, יום לפני ההכנה למתנתרי, לפני השבס, שהיא שבת קלה. לא בכדי. הוא היה דמות, איך מקבלים תורה. בודקים, מתלהבים. ואם צריך לקבל החלטה, אז מחליטים. אני רוצה להגיד לכם שאני רוצה לעזור פה. אני עכשיו רוצה לתת פה שני נקודות, ואחת מהן זה מה ששאלנו לגבי הסוטה. שתי נקודות. שתי נקודות. קטנות מאוד, קצרות מאוד. אני בטוח שהחבר'ה שיושבים פה אז נהנים. אבל יש פה דעות מחולקות. למה? יש אחד שהוא נהנה שמה חיזק אותי. יש אחד שמה יצחיק אותי. יש אחד שמה חיזק ויצחיק. יש אחד יצחיק וחיזק. כל אחד רואה את הדרשה איך שהוא רוצה לראות. איך מה שהנשמה שלו חסרה. יש אחד בדיכאון כזה, הוא בא לשמוע גם דברי תורה וגם מתוך שמחה כזאת. ויש אחד שמה עזוב אותי דברי תורה. יש פה סטנדאפ. יש אחד אומר, עזוב אותי סטנדאפ, מה, אני חסר סטנדאפיסטים? אני בא לשמוע את הוורטים, חיזוקים. יש אחד אומר, עזוב אותי מהוורטים. מעניין תראות איך הוא עומד שלוש שעות לא מתעייף. אבל אני בטוח שיש פה ציבור לא מבוטל, פה ובכל נקודות הלוויינים, שיושבים ואומרים, שמע הרב, הלוואי והייתי יכול, אתה מדבר איתי על להתלהב בתרא, איפה אני ואיפה להתלהב? אני כבר גמור, כבר כמה חודשים אין לי חשק ללמוד. כל הישיבה עושה מצב לפני מתנתרא, ואני גמור בכלל על הברזלים, אני גמור בכלל, איך חטאיי יריחו בשכניי, ברחו מגבולי, אתה יודע איפה אני אוחז בכלל? שכה, אתה יכול לעזור לי פה, בצו הזה? כן, זה יפה מאוד. אני בטוח שיש פה כאלה חבר'ה, שפשוט לא מחוברים. שמע הרב, אני לא שם. לא מחובר, אני לא שם. אז תכף ביתה תהיה שם, לא, גם לא יעזור ביתה להיות שם. זה לא משהו, זה משהו פנימי, אינדיבידואלי, אקטואלי, בלתי ריאלי. בואי סני, יש לי שתי עצות. מה אמרנו העצה הראשונה? אתה פשוט לא יודע מי אתה. אתה פשוט לא יודע מה זה דקה של סדר, דקה של תרא. רבותיי, תשמעו טוב, מה שאלנו? רגע, יש לי עוד משפט, אני פוחד להגיד את המשפט. אני אעשה את זה עדין. רבי נחמן ברסלב כותב שיש נשמות שבאו לעולם להמתין. גם כשאתה מנסה להתעלות ולא מצליח, התיקון שלך זה הכיסופים בעצמם. יש פה דיבור הרבה יותר חריף, אני מצנזר אותו. התיקון שלך זה הכיסופים. כן, מפריע לך, אתה בסדר? איזה מפריע? יש כאלה, זה לא מפריע להם. זה בעיה גדולה. וגם אלה שלא מפריע להם, עכשיו תשמעו את הוורט מהרב דסלר. תשמעו טוב אותה, אני עושה את זה בהמחשה. וזה כל אחד ואחד מהבחורים פה שעוברים ומתמודדים, ניסיונות החיים.
עכשיו שהייתי בבלז, בא אליי איזה בחור, אומר לי, הרב, תגיד לי, למה בישיבות לא מדברים על קדושה? אמרתי, לא רוצים לשנות, לא דיברו, וגם, גם, לא, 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 לא מקובל בעולם הישיבות לדבר על קדושה. ואומר לי, שמע, מה פתאום, זה דור של פעם, היום זה דור אחר, צריכים לדבר. אמרתי, שמע, אני לא מאלה שנותנים מוסר לעולם הישיבות. אני יודע את ערכנו. מה שאומרים, נעשה קדוש, קודש, קודש. אתה רוצה להתחזק, תקרא לבד. אחרי זה שהוא הלך, נזכרתי שיש וורט מפורסם. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא. כן? זקונים מה זה? זרעים, קודשים, נשים, ומאוד, ומם, מועד. איפה תאירס? מה עם תארות? אומר הקוצקי רבה, תאירה לא מלמדים. תאירה, תארה, שמירת העיניים, קדושת העיניים, קדושת הברית, כל אחד צריך לעבור את זה לבד ולהתמודד ולהצליח. כל אחד צריך לעבור מה שצריך לעבור. ועכשיו אני אתן לכם כלי, כלי. היא נכנסת לתוך החדר, הפושעת הזאת שבעלה אמר לה שאסור להיכנס. אבל היופי, היא יוצאת משם, מקבלת ילד, ואם יש לילדים, מקבלת ילדים יפים, חכמים, הלו, מה זה כאן מבצע? אתם יודעים מה הפשט? אומר הרב דסלר, מה זה בעל? בעל זה הכל. עזבו היום מה שאתם רואים היום. פעם בעל, האישה לא יודע לקרוא ולכתוב בכלל. פעם אישה אין לה בעולם, אין לה בעלה. זה מה שיש לה. אישה, בעלה, תרה לראשה, מחצת פנה ודבר רגליו, מוזקת אותה כוס, זה רמב״ם. בזמן חז"ל, בזמן הגמרא, אישה, אסור להגיד שפחה, מבוטלת ביטול מוחלט לבעלה. את אשר יואב, אשר תקרב, אשר תשונא, תרחק. אישה, בעלה, תרה לראשה. מה שקנתה אישה קנה בעלה. לאישה אין כלום בעולם חוץ מבעלה. ועל פי הסוד בכלל, האישה, שהגבר הוא בא והוא כביכול החסדים, והוא מלביש אותה כידין, והוא אומר, קיצור, יש בזה עניינים גבוהים. האישה הזאת יודעת שאם היא הולכת ובר מינן נוסעת העבירה עם מישהו אחר, היא איבדה את בעלה. והיא גם איבדה את הילדים, למה? כי כבר, הילדים כבר לא, זה לא חיים. שהבא, היום הייתי בחנות ספרים, סיימתי את ההרצאה בסמינר, הלכתי לחנות ספרים פה באבא שומר, בתחילת השומר, עד הבית שלי. בא לי ילד קטן חמוד עם פה, תרב תווך אותי, שיהיו לו עוד אחים, ושההורים שלי התחתנו עוד פעם. כל כך כאב לי הלב, תראה מה זה ילד שהוא רוצה שההורים שלי יהיו ביחד. האישה הזאת יודעת, היא יודעת האישה הזאת, שהיא מאבדת את בעלה, היא מאבדת כל החיים שלה. זה לא יהיה אותו משפחה, אין יותר שמחות. כל השמחות, אתה יודע, שההורים לא ביחד, אז כל השמחות זה מריבות ובלבולים, והילד הזה עם האמא, והילדה הזאת עם האבא, ויש כאלה מלחמות, בלגן, והוא... והיא מוכנה לוותר על כל זה בשביל לעשות עבירה עם מישהו אחר, רחמנא ליצלן? אומר הרב דסלר, תבין איזה יצר הרע היה לה. אם היא הייתה מוכנה לוותר על הכל, תבין איזה יצר הרע היה לה. ואם היצר הרע הזה, בסוף היא לא נפלה. היא לא נפלה בסוף. מגיע לה ילדים טובים. הייתה לה בעירה לעבירה, תראה, היא רצתה לאבד את בעלה, אבל ברגע האחרון, לא, אני לא אעשה את זה. אמנם עצם הכניסה לחדר הייתה עבירה, אבל הייתה התמודדות קשה. מגיע לה, חביבי, מגיע לה, ילדים טובים, מגיע לה. כי התורה הקדושה יודעת מה הבן אדם עובר. אז גם נפלת, אתה יודע, עם הסטאפלר שפעם בא לדחת, אמר לו, כבוד הרב, נסעתי לרופא שיניים, וקיבלתי עצמי בערב כיפור, שמור על העיניים, ושהייתי אצל רופא שיניים, שפגמתי בעיניים, החזקתי מעמד, וב-11:35 בבוקר רשמתי את זה שפגמתי בעיניים. הסטאפלר היה מאוד מבוגר, חצי שנה לפני הפטירה, אמר לו, הסטאפלר, תאמין לי. אתה אומר לי, 11:35, ומתי יצאת? אומר, יצאתי ב-10, מתי חזרת? ב-2. אומר, ורק פעם אחת, אומר, גם אם פגמת בעיניים, כל הדרך, ופעם אחת לא פגמת בעיניים, אם לא הייתי זקן, אני אומר לו, אני חושב שאומר לו שהוא נשבע, אני יכול להישבע לך שהייתי נעמד לכבודך, שאתה שמרת על העיניים אפילו דקה אחת. אתה מספר לי מה שנפלת, מה שהתמודדת, מה שהתגברת, מה עם זה? רבותיי, לא מעריכים את הרגעים האלה. איך אומר השומר אמונים? זוכרני נא. והמצאני נאך, הפעם הזה, מה זה הכל הפעם הזה? ליבבתיני אחותי קלה, ליבבתיני באחת מעינייך. אפילו פעם אחת שמרת על העיניים, ליבבתיני, אתה כל כך אהוב. אתה אהוב כל כך בשמיים. לדעת להעריך קדושה.
כשאדם מתחיל להעריך כל דקה, כל הנהגה של קדושה, ממילא האדם הזה גודל וגודל, והוא יכול לקבל תרא. למה? כי האדם הזה מתלהב, הוא יודע להעריך. אתה יודע להעריך, אתה תקבל את זה בסייעתא דשמיא. נקלט המסר, חבר'ה, המסר נקלט, כן? כל אחד מאיתנו עכשיו צריך לדעת, עזוב מה היה, ימי הספירה, לא ימי הספירה. אתה נכנס עכשיו לקבל את התורה, תגיד, ריבונו של עולם, תזכה אותי רק דבר אחד, אני מתחנן לפניך, להתלהב, להעריך, להעריך, אפילו קטנות, מהקטן הזה יהיה גדול. אני רוצה להגיד עוד משפט אחד, בזה אני מסיים סופית. רבותיי, יש הרבה כאלה שהחברים מסיתים אותם. יש הרבה כאלה שיש להם איזה מכשיר בבית. יש לי בשורה לא כל כך טובה. בשורה לא כל כך טובה. לא מצאתי תקנה. לא מצאתי תקנה לצאת מהבוץ, אלא אם כן לזרוק את הסבל הזה. לא מצאתי תקנה לעבוד השם יתברך שיש לך חבר בעייתי, אלא אם כן פשוט לעזוב את החבר הבעייתי. לפני מתן תרא, יש שלושת ימי הגבלה, התארות, איך לנקות. רבותיי, זה הזמן עכשיו, אני אצא עוד פעם, שלא תבינו, גם אדם שנפל יעריך את הרגעים היפים שלו, אבל לצאת לגמרי מהבוץ, לצערי הרב, זה רק לשבור את התאומה הזאת ולהתנתק מהחברים הרעים. אני מצטער, לא מצאתי משהו אחר, חיפשתי, באמת חיפשתי, אני רוצה לעזור. לא מצאתי, כי כל זמן שזה ביד, אין שכל, אין מוח, אתה לא בעל בחירה בכלל. אתה עושה עבירות, אם תרצה או לא תרצה, בפרט המכשיר התאמה הזה, שגדולי ישראל נתנו עליו כללה וארור, השם ישמור ויציל. הדבר הזה מקולל, אין ספק שהאדם בר מינה נופל בסוף. התקשר אליי השבוע יהודי, אמר לי שהייתה לו אישה אצילית נפש, אישה טובה, אישה מכבדת, אישה מכילה. אומר, הכנסתי הביתה מכשיר מוגן, אומר, כבוד הרב, תפרסם לכולם, אני מוכן לעמוד מול כל אחד שיש לו מכשיר מוגן, ויראה לי כמה זה מוגן. אומר, אני איבדתי את הבית בגלל המוגן, ונפל לאן שנפל. אומר, הוא בוכה לי בטלפון, הרב. הוא אומר, הוא שבר שתי מוגנים כבר עכשיו. היא עזבה אותו, היא לא רוצה לשמוע עליו יותר. אומר, הפסדתי אישה טובה, הפסדתי ילדים, הפסדתי הכל, על מה? על מוגן אחד. אני מצטער, לא מצאתי משהו אחר. פשוט צריכים לזרוק את זה, זה לא שייך ליהדות, הדבר הזה. זה לא שייך. הוא אומר, הוא מצא את עצמו במוגן, רואה מצעדי תועבה דרך חדשות של איזה אתר שכן מאושר דרך הזה, ולא שרו לב, הסתנן בום, שלחו בום, בן אדם עם חוטא אמת, יושב ורואה כל עירת שמיים יורדת, הכל מתקרר חדשות, כן, אז יש אישה, רואים אותה, כאילו, מכסים אותה. זה עוד יותר מעניין, נעשה, מי זה שם? הוא חבש בדרך, מי זה? נשבור. רבותיי, יש לנו הזדמנות פז, יש הזדמנות עכשיו לפני מתן תרא. קודש ברוך הוא קורא. אני רוצה לסיים סופית, יותר מדי הרחתי. רבותיי, הרב אורי זוהר, תארו לכם שהוא היה עולה למעלה, כמו אורי זוהר. לא מדבר גיהנום, לא גיהנום, עכשיו זה... מי עלה? אורי זוהר, האומן. הבדרן, סטנדאפיסט, המופרע, היו קוראים לו. וואו! אורי, בוא רגע. כמה היו בהלוויה שלו עם האומן? באים האומנים, החילונים, הרבה. פתאום רואים כאן עוד הלוויה, רואים מגבעות, חליפות, אלפים נוערים. עכשיו לי אורי, תגיד לי, למה הלוויה שלך לא הייתה כזאת? מה הייתי? הייתי שבבניק הייתי. מה הייתי, חברים? הייתי שבבניק. מה הייתי? תגידו, חביבי, יכלת באמצע החיים לעשות החלטה, וברגע של ההחלטה שלך, פיקששת את זה. וכל החיים בגלל ההחלטה, תראה מה יפה, המשכת בדרך חיים ותראה מה קרה. כל אחד מאיתנו יעלה, יראו לו ספרים שהוא יכל לחבר, תלמידים שיכל להעמיד, ישיבות שיכל להקים. כל אחד מאיתנו. ויראו לו את עצמו במראה, הוא בוכה, מי אני? אז כמה אני סובר? קשה לי, מר לי, קר לי, נשבר לי, מבורבר לי, אני סובר. אין לי חברים, אין לי חברה, אמא שלי, סבתא שלי, דודה שלי. וואלה, חתיכת מסטול, יפחוש בן שלולית. זנב לתלה, בוא רגע. תכניס בראש. אין מה לבכות, תמשיך. יעזור לך לבכות? לא, נכון? יש לך משהו לעשות, עשה. אין לך מה לעשות, מה יעזור לך לבכות?
רק מחזיר אותך אחורה. לא, לא, אל תשאל מה אני עובר, אתה לא יודע מה אני עובר, הרע, מסכן. אתה יודע שאני רגיש. תפסיק עם השטויות, רבותיי, תפסיק עם השטויות. אני רוצה עוד להאריך, אבל אני רוצה לתת לידיד נפשי ואהובי, הרב היקר הזה שהיהו כמה מילים רבו ישי, אבל, שיר אחרי או לפני, אחרי, נעשה אחרי, אחרי השיר, כן. רבו ישי, לא ללכת, אנחנו חייבים לשיר עכשיו לפני מתנתר, איזה שניים, שלושה שירים, ככה לקבל את כל הצ'פלקה של מעמד הר סיני, ואפילו במתן תורה לא יודע מה כאלה שירים, כמו שאתם שרים פה. חבוד הרב שקי, אף אחד לא הולך, ואף אחד לא הולך חוץ מהשירותים.